טוב, ערב טוב לכולם. היום אנחנו רוצים ללמוד מעט על תשעה באב כדי להכין את עצמנו ליום המיוחד הזה. הוא יום מיוחד מכיוון שהוא יכול להיות גם, איך אחד החברים אמר, אולי השנה לא נצטרך לצום. למה? כי אם יבוא משה צדקנו בעזרת השם, אז היום הזה יהפוך ליום של מועד, ליום חשוב. אבל אנחנו צריכים קצת להכין את עצמנו לאירוע המיוחד הזה. כשחזל נותנים לנו זמן, אז הזמן הזה הוא זמן מסוגל, הוא זמן קוסמי. הוא זמן שמאפשר לנו. בזמן הזה יש בו כוחות מיוחדים שאנחנו יכולים להשתמש בכוחות הללו כדי להביא את עצמנו למקום הראוי. כל מציאות שקיימת, כל מציאות של זמן מיוחד כזה, אנחנו תמיד צריכים לראות מה המציאות ומה התיקון שנצרח מאותה מציאות. העולם שלנו גם מחולק לשלושה דברים שנקראים בחוכמת הקבלה עשן. עשן זה עולם, שנה, נפש. עולם זה סביבת הפעולה, שנה זה הזמן, זה כמו מקום וזמן, ונפש היא הפועלת בתוך מציאות של זמן ומקום. ואת זה אנחנו רוצים פחות או יותר ללמוד בעניין של תשעה באב, כדי לראות איך אנחנו מאתגרים את עצמנו לגבי המקום, לגבי הזמן, ומי היא הנפש הפועלת ומה היא צריכה להשיג. הבית הראשון שבנה שלמה המלך עמד על תילו 410 שנים. הוא נחרב בידי נבוכדנצר הרשע וצבאו, נבוכדנצר השני. בית שני, הוא נבנה עין שנים לאחר חורבן בית ראשון, כפי שהובטח לנו בנבואה. הוא עמד 420 שנה. הסימן של זה קטית. קטית זה 420 ו-410. וגם הוא נחרב על ידי הצבא הרומי, שבראשם עמד טיטוס הרשע. אז אנחנו כואבים על זה שחרב בית המקדש, ואנחנו אבלים עד היום הזה. מדוע בכלל אנחנו צריכים להתאבל על חורבן בית המקדש? זה היה פעם, זה לא עכשיו. האם אני צריך להצטער על משהו שהיה בעבר? האם יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יתבלבל כשהוא עושה משהו? הקדוש ברוך הוא לא מתבלבל. אם הוא יחרב את הבית, כנראה שזה הדבר הטוב ביותר עבורנו. לא יכול להיות שזה יותר טוב מאשר מה שקרה. אם בן אדם איחר לאוטובוס, איחר למטוס, לא יתעורר לאיזה מקום, מה אנחנו אומרים? הכל מלמעלה. הבורא עשה. זה כנראה לטובתנו. למה על חורבן בית המקדש אנחנו לא אומרים ככה? אנחנו רואים גם כשאדם נפטר מן העולם, לא עליכם, לא עלינו, מישהו קרוב נפטר, מצווים עלינו להתאבל, להצטער. ואנחנו שואלים, מדוע? מדוע עלינו להצטער בכלל על העבר? אומר בעל הסולם, שהבורא יתברך עשה לנו עיניים בקדמת פנינו ולא באחורי הראש, כדי שנסתכל תמיד קדימה ולא נסתכל אחורה, אלא נסתכל קדימה, כדי שנוכל ללכת למטרות שלנו, והמטרות שלנו הן קדימה, הן לא אחורה. אז השאלה היא, האם צריכים לחיות את העבר או לא? ואם כן, אז איך צריך לחיות את העבר? זו השאלה. שואלים פה שלוש שאלות ונענה עליהן בהמשך. שאלה שנייה, מהו שאומרים לנו חז"ל שלא תיבנה ירושלים אלא מחורבנה של צור? זה דבר מאוד מאתגר להבין את זה. מה הקשר? יכול לבנות את ירושלים ושתישאר צור. ויותר מזה, שלא נבנה צור אלא מחורבנה של ירושלים. כך זה עובד לשני הצדדים, לכן צריך להבין מי ייצור ומי ירושלים בנפש האדם, ומה ההוראה המיוחדת הזאת שאומרים לנו חז"ל. עוד אנחנו יודעים שיש קשר בין רות המואביה לגאולה. רות המואביה
ממנה בא המשיח, והמשיח, כמובן, הוא בחינת גאולה, אז מה הקשר יהיה בין רות המואביה לגאולה? אומרים לנו, בתלמוד ירושלמי, ביום ה', פרק א', הלכה א', כל דור שאינו נבנה בימיו, מעלין עליו כאילו הוא החריבו. זאת אומרת, אם השנה לא נבנה בית המקדש, אז אנחנו כאילו גרמנו לחורבן שלו. זו אמירה מאוד מאוד קשה, ואנחנו אשמים, אם שם הייתה שנאת חינם. הנה אנחנו אוהבים, אנחנו לומדים תורה, יש היום הרבה ישיבות, הרבה תלמידי תורה, אפילו נשים לומדות תורה. פעם נשים היו בבית, כמעט ולא לומדו תורה. התקדמות מאוד גדולה בעולם. אלא שבכל דור ודור, האדם צריך למדוד את הנפש שלו ביחס לבית המקדש. והוא חייב לקבל אחריות אישית. הוא לא יכול שמישהו אחר יתקן והוא יזכה. כל אדם צריך לראות את עצמו כאילו אחראי כאן ועכשיו. מה שקרה פעם, אם הוא אתגר עבורנו היום, אז אני צריך לראות את עצמי כאתגר, את עצמי כאחראי לאתגר הזה. אם אתמול חברי צעק עליי, היום אני צריך להרגיש שאני צריך לתקן. למה? כי פגשתי במציאות הזאת. אם פגשתי במציאות כאוטית, כלשהי, ולא משנה מה היא, אני פגשתי בזה, זה חלק ממני, אני צריך לתקן. עם ישראל נמצא במלחמה עם הערבים. למה? זה בגלל מה שהיה פעם? לא, זה בגלל מה שקורה עכשיו. אף פעם לא קורה משהו בגלל שהיה פעם. תמיד קורה משהו, אומר הרבש, בגלל מה שקורה עכשיו. עכשיו קיימת בי הנקודה הנפשית הזאת, בגלל זה כך קורה לי עכשיו. גם אם קרה לי משהו בעבר, נגיד מישהו עבר טראומה בעבר, נשך אותו כלב כשהוא היה קטן. למה הוא פוחד עכשיו מכלב? כי פעם נשך אותו כלב? לא. בגלל שעכשיו יש בו פחד מכלב. כי יכול מאוד להיות שפעם נשך אותו כלב, ולהפך, היום הוא אוהב כלבים. מכיוון שהוא עבר איזשהו טיפול עם כלבים, ודווקא היום הוא אוהב כלבים. ויש אחד שנשך אותו כלב, והוא פוחד מכלבים. למה? בגלל מה שקיים בו היום. איך אני מתייחס היום למה שקרה פעם, זה מי שאני, וביחס למי שאני, ככה אני פועל. זה מצריך מאיתנו, אם אנחנו רוצים לסגל לעצמנו מחשבה כזאת, להפסיק לתת סיבות בעבר, למה היום קורה כך. הסיבות הן לא בעבר, הן נמצאות בפנימיות האדם, או בפנימיות אותו מצב שאנחנו דנים בו עכשיו. הדבר הזה הוא גישה, שהיא גישה שנותנת הרבה מאוד אחריות לאדם. בצורה האחראית הזאת, אנחנו צריכים להסתכל. למשל, מישהי לא התחתנה הרבה שנים. נמצאת בגיל, או מישהו נמצא בגיל, שאומר, אני צריך להתחתן כבר. למה לא התחתנת? פעם הייתי בקשר, וההורים שלי היו כאלה, וההורים שלי תמיד רבו ביניהם, ולא היה ביניהם טוב, ואחותי קרה לה ככה, ואח שלי, בגלל זה אני לא התחתנתי. מה צריכים להגיד לו? זה לא בגלל מה שהיה פעם. זה בגלל שהיום אתה מתייחס למה שהיה פעם. תתייחס אחרת למה שהיה פעם. תהיה אחרת. עכשיו יש בך את הפצע בפנים. לא בגלל שפעם קרה, בגלל שעכשיו יש לך פצע בפנים, שלא ריפאת אותו. אז אין יותר לתרץ. ההורים לא אשמים, הדודים לא אשמים, המדינה לא אשמה, אף אחד לא אשם, וגם אתה לא אשם. אז מי אשם? אף אחד לא אשם. לא צריך אשמים. אבל מי בכל זאת? בגלל מי זה? בגלל אף אחד. זה בשבילך, כדי שתוכל להתקדם. מה שהיום בית המקדש חרב, זה בשביל שאנחנו נוכל לבנות אותו. עכשיו אני יכול להסתכל בשתי צורות. אני יכול להגיד, וואי, כמה אני רע, כמה אני לא טוב, כמה אני לא בסדר. אני יכול לומר, וואו, איזה הזדמנות יש לי. אני בעצמי יכול לבנות את בית המקדש. אני ביכול, אם אני לא נשוי, יכול לגרום לכך שאני אתחתן. אני יכול להפסיק לפחוד מכלבים. הצורת הסתכלות הזאת מאוד מעצימה את האדם. היא מציבה את האדם כשותף בבריאה ולא כפסיבי, שרק הבריאה פועלת עליו, אלא גם הוא פועל בתוך הבריאה. כותב בהקדמת ספר הזוהר, באות סמך זין, אל תקרא עמי אתה עם עין פתוחה,
עין פתוחה כמונה עם פתח, אלא עימי אתה, עם עין חרוקה. מה זה, מה הפירוש? עם חריק. תהיה שותף, עימי, לא עמי אלא עימי. אל תקרא עמי אלא עימי. יכולת הבחירה ניתנה רק לאדם. לבעלי חיים אין בחירה. אין בחירה. יש להם ברירה, בחירה אין להם. נקודת בית המקדש נקרא גם בית הבחירה. זאת אומרת שמה שאנחנו צריכים לפתח בתוכנו, זה את מושג הבחירה. אם אנחנו רוצים לבנות בית המקדש, ואנחנו רוצים להסתכל בצורה פנימית על החיים, אז בתוכנו אנחנו צריכים לבנות את בית המקדש. נכון, זה צריך להתבטא גם בחוץ. אבל מה העבודה שצריכים לעשות? אנחנו צריכים למצוא את נקודת הבחירה שבנו כדי לבנות את בית המקדש. יש בני אדם שאומרים, בשביל מה אני צריך לבחור? אנשים בוחרים בשבילי, זה נוח לי. אני מתקשר, אומרים לי מה צריך לעשות, ואני עושה. זה אפשרי בחלק מהדברים. אבל זה עדיין אחריות שלך. אתה צריך להסכים לבחירה הזאת. אתה צריך לקבל אחריות שאתה הוא זה שבוחר. אבל בחירה היא לא דבר פשוט. אם אדם יעצור רגע ויתרכז בנפשו ויחפש בתוך נפשו את הנקודה שממנה הוא בוחר, אנחנו נראה שכמעט ואנחנו לא בוחרים. כמעט ולא, אנחנו פועלים באופן אוטומטי ואנחנו לא בוחרים. בחירה זה איזושהי התחדשות בתוכנו, והיות ויצר לב האדם רע מנעוריו, אז הוא פועל כמו צד הבהמה שמתחשק לו והוא עושה. לבחור זה כמו דבר שבלי סיבה, אני לא צריך סיבה כדי שזה יקרה, אני פשוט מתחבר עם הדבר. הבחירה היא תנועה נפשית. זה שונה למשל מהכרעה או מברירה. ברירה גם מחשב עושה. יש לי הרבה אפשרויות והוא בורר את אחת האפשרויות. זה שונה מהכרעה בחירה. מה זה הכרעה? אם בחרתי שאני ארים את הכוס, יכול להיות שבחרתי ואני בא להרים את הכוס, ומישהו חוטף לי את הכוס. האם בחרתי או לא בחרתי? בחרתי, רק לא יכולתי להכריע את זה. אני מספר הרבה פעמים את הדוגמה הזאת שעשינו לפני 14 שנים אולי, באיזושהי סדנה, על בחירה. שאלנו מי מתנדב, אולי טוב לעשות זה פה היום, אבל זה קצת לא מתאים, אבל החוויה הזאת הייתה חוויה מאוד מעצימה. שאלנו מי מוכן להתנדב, אחד יתנדב. קשרנו לו את העיניים, והעלינו אותו עם היד על שולחן. ואמרנו לו, אנחנו מבקשים שתבחר לקפוץ מהשולחן, אנחנו נותנים לך יד, הכל יהיה בסדר. אתה בוחר? כן. תרגיש שאתה בוחר. בחרת? כן. קפוץ, קופץ. אמרנו לו לאחר מכן, שעוד אנשים שלא ראו, רוצים לראות את זה טוב יותר, תעשה את זה בבקשה שוב. עם עיניים עצמות אלינו אותו חזרה לשולחן, שני אנשים בשקט הביאו עוד שולחן סמוך לשולחן שלו. אמרנו לו, תקפוץ, שוב, קח יד, אבל רגע, בחרת לקפוץ? כן. בטוח שבחרת? כן. תקפוץ? בא לקפוץ, הוא לא יכול לקפוץ. זאת אומרת, להכריע את זה שהוא יקפוץ, הוא לא יכול, אבל הוא בחר. זאת אומרת, יש הבדל בין בחירה להכרעה. זה שהקדוש ברוך הוא עושה הכל, זה לא אומר שאני לא יכול לבחור בדבר. אני יכול לבחור, אבל לא להכריע. לכן אנחנו צריכים לדעת, בחירה זה איזושהי פעולה נפשית שיש לנו בתוכנו. ואנחנו צריכים למצוא את הנקודה הנפשית הזאת. בית הבחירה זה מקום בתוכי שהוא צד האדם שלי. אני לא יודע כל כך הרבה מה להגיד עליו, אני רק יודע שצריכים ללמוד לחוות אותו בצורה כזאת שאתה מרגיש שאתה מחובר לגמרי עם הדבר, ואתה לא פעל את זה בגלל איזשהו אינטרס או בגלל שיצא מזה משהו, אלא אתה פשוט עם זה, כמו אהבה. זה מאוד דומה לאהבה. לכן המצב הרגיל של האדם הוא שהוא לא מסוגל לבחור, אם הוא לא עושה מאמץ כדי להגיע לזה. אם לא בוחרים, חוסר השימוש בבחירה ממילא שם אותך כמו צד הדומם צומח וחי. חוסר השימוש בכוח הבחירה זה שגורם
לחורבן בית המקדש. לבחור זה לא אומר שאני עושה מה שבא לי, שאני עושה מה שמתחשק לי. להפך, זה בהמות נוהגות, זה לא בחירה. אבל אם נתנו לי לבחור, יש לי אפשרות גם לטעות. איך אני אדע מה לבחור? כדאי לבחור את מה שנכון. לבחור, אומרים לי למשל, כוס מים הזאת, כדאי לך לשתות אותה. זה מים נעימים שירבו את סימונך. אני בודק ואני רואה שאני יבש קצת, ואני רוצה לשתות את המים. לפני שאני שותה, יש בי איזושהי תגובה נפשית פנימית של בחירה. רוב בני אדם, כשהם עושים משהו, למשל, למה אמא צריכה לדאוג לילד שלה הקטן? למה? מה זאת אומרת? היא אמא שלו, היא חייבת. למה יהודי צריך להניח תפילין? למה? חייב, מוכרח. למה צריך לשמור שבת? חייב. אבל אפילו הדברים שאנחנו חייבים, אתם יודעים איזה שינוי נפשי עצום וגדול יהיה לנו אם אנחנו במקום להגיד לעצמנו אני חייב, אני אתרגל לומר ולנסות להרגיש אני בוחר. אני בוחר לבוא היום לשיעור, אני לא חייב. קבעתי עם חברי בשעה 7, אני אדם אחראי. אני יכול לגלגל במוחי, אני חייב להגיע בזמן. ואני יכול לגלגל במוחי, אני בוחר להגיע בזמן. תנסו את זה אפילו רק להגיד את זה לעצמכם על דברים שקרו, אתם תראו כבר שהתנועה הנפשית היא אחרת. בני אדם, כשהם אומרים, אני חייב לעשות את זה, הם מרגישים, וואו, אני בן אדם שאם אני מחויב, אז יש בזה כוח חזק. למה? כי כשבן אדם אומר, אני חייב, הוא מרגיש שיש לו אחריות מאוד גדולה, שהוא פועל במחויבות מאוד גדולה. אז זה נכון שאני מחויב, אבל אני לא חייב לעשות את ההתחייבויות שלי. איך אני יודע שאני לא חייב? עובדה, אני יכול לא לעשות אותם. האם אני חייב לרדת במעלית ואני לא יכול לקפוץ מקומה עשירית? אני יכול. אני חייב לרדת במדרגות? לא. אני לא חייב. אני בוחר לרדת במדרגות. אז למה שאני אגיד אני חייב אם אני בוחר? אני לא חייב. אני בוחר להיות מחויב. אפילו אם אני רוצה להיות מחויב, אני בוחר להיות מחויב. אני הולך לעבודה. אתה אומר, למה אתה הולך לעבודה? אני צריך לפרנס את הילדים שלי. מה זאת אומרת? אני חייב לפרנס את הילדים שלי. אתה לא חייב. אתה בוחר. אתה קורא לזה חייב, ואתה מקלקל לך את הנפש. אל תעבוד. מה זאת אומרת? אני לא אפרנס את הילדים שלי, נכון? אל תפרנס אותם. אז מה יהיה? אז הם לא יוכלו. אז מה הם לא יוכלו? לא יודע, אולי ימותו. אתה רוצה שלא ימותו? אז תבחר לפרנס אותם. אתה לא חייב. עובדה, אתה יכול. יש אנשים שלא מפרנסים את הילדים שלהם. רק אתה מעדיף את זה, אז למה לא תבחר את זה? אנחנו יותר מדי בחיים חושבים, אני חייב. אנחנו פוחדים להפעיל את מקום הבחירה שלנו. בגלל זה אנחנו גם לא יודעים לאהוב. בגלל זה אנחנו גם לחוצים הרבה מאוד. בגלל זה אנחנו מרגישים שאנחנו חייבים לעשות כי אחרים רוצים מאיתנו. אם נעצור את כל זה, מהיום, מהרגע, אנחנו אומרים, אני לא חייב יותר שום דבר לאף אחד, כלום. כלום. זה יכול לעשות כאוס בלתי רגיל בעולם. אבל זה יכול לעשות גם דבר נפלא בעולם. כי נהיה אנשים בוחרים, או שנעשה אנדרלמוסיה כללית בעולם. אז צריך לחבר את זה למשהו, את הבחירה הזאת. לערכים, לערכים מאוזנים. זאת אומרת, כדאי לי לבחור את מה שנכון, אבל להפעיל את כוח הבחירה בתוכי. עד כאן על הנושא הזה יש שאלות? בבקשה. אני מבינה שבית הבחירה זה בית המקדש, ואנחנו צריכים לפעול את נקודת הבחירה שלנו, אבל כתוב שהבית חרב כי לא נהגו כבוד זה בזה. איך זה קשור לעבודה שאנחנו עושים? כתוב גם בגלל שזה שנאת חינם, כתוב בגלל שעבדו עבודה זרה, כתוב הרבה דברים. יש הרבה צדדים
שבגללם חרב הבית. כתוב שהוא ייבנה באהבת חינם. ושנאת חינם גרמה לזה. מה זה שנאת חינם? ששנאו לעבוד בחינם. מה זה לעבוד בחינם? בלי סיבה. בחירה זה בלי סיבה. אהבת חינם זה אומר אני אוהב, לא בגלל שמשהו מכריח אותי. זה נקרא אהבת חינם. לכן כשאדם מוכן לאהוב באהבה שאינה תלויה בדבר, זה אהבה שבאה מבחירה. אבל אם אמא אומרת, מה זאת אומרת, אני חייבת לאהוב את הילדים שלי, או אישה אומרת, מה זאת אומרת, אני חייבת לאהוב את בעלי. לא, אני לא חייב, אני בוחר. אני בוחרת לאהוב את הילדים שלי. ואז זה אהבת חינם. היא לא חייבת. אם היא חייבת, אם לא, ירביצו לה, יענישו אותה. אני מקיים תורה ומצוות. למה? כי ייתנו לי עונש אם אני לא אקיים? כי ייתנו לי שכר בעולם הבא? אומר רבי שמעון בר יוחאי, בהקדמת ספר הזוהר, שאם אתה מקיים תורה בגלל עירת העונש מהעולם הזה, או עירת העונש מעולם הבא, אפילו הרצון לשכר בעולם הזה או בעולם הבא, זו עירה שלא מביאה לאהבת השם. זו עירה פסולה. אז למה עירה? בגין דיורה ושל איתו גדול, ואני בוחר לעבוד אותו. עירת הפחד היא לא עירה שמובילה. זה נכון. לפעמים בלית ברירה, כשאנחנו אנשים קטנים, שלא מגיע לנו בית מקדש, אין ברירה שאנחנו פועלים ממקום של פחד, של עונש, של גבולות, ששמים עלינו. זה נכון. אנחנו פועלים ככה, ואני מסכים עם זה שאין לנו ברירה לפעול ככה. אני רק מראה מה נקודת השאיפה. אז למה שנגביל את עצמנו במקומות שאנחנו לא צריכים להגביל את עצמנו? כי מקום הבחירה של האדם הוא מקום שהוא המקום של האדם שבו. עכשיו תספרו לי מה אתם היום מרגישים שאתם חייבים לעשות. כן, בבקשה. כן, תמר. אני יכולה לפני לשאול שאלה שקשורה לזה? כן. אני רואה שגם פעמים שאני בוחרת, זה לא באמת בחירה אם ככה, כי אני אפילו, נגיד שאני רוצה לחנך את הילדים מתוך שמחה. גם שאני אומרת שאני בוחרת בזה, אני יודעת שאם אני לא אעשה את זה, אני אהיה מתוסכלת, ובאמת אני לא צריך לחנך אותם אז אני כאילו לא בוחרת, אני בוררת לפי מה שנאמר פה. אם את עושה את זה בגלל שאת יודעת שאת תהיה מתוסכלת, בגלל זה את אומרת אני רוצה להיות בשמחה, אז זה באמת ברירה. אבל יש שני עוד אפשרות. שאחרי שבררת וחיפשת, מה אני רוצה מהשולחן? אני רוצה את הכוס תה. אני יכול עכשיו כשאני רוצה את הכוס תה, אחרי שהחלטתי שאת זה בררתי מכל הבחינות האחרות, עכשיו אני יכול לבחור בזה. אפילו שאני יודע שזה הכי טוב בשבילי. אני יכול לקחת את זה כי אני בוחר בזה, אני יכול לקחת את זה כי זה טוב בשבילי, או כי אני חייב את זה. זה מאוד קשה להפעיל את הבחירה במקום שאני יודע שזה טוב בשבילי, כי אז זה מתוך אינטרס. לכן, אחד הקונצים זה לבחור בדברים שהם ערכיים אצלי ולא מתחשק לי בהם. ולכן אני מפתח את הבחירה דווקא במקום שאין לי שם חשק. אבל אני מחליט שאני בוחר את זה. ואז אני מפעיל את הבחירה דווקא במקום הזה. אבל כדאי להתרגל גם במקום שאני אוהב, כדי לא להזניח את הדברים האלה. עכשיו אני בא ללמוד. למה אני בא ללמוד? כי אני חייב? כי צריך? למה אנחנו נצום בתשעה באב? כי חייב לצום. אפשר לצום כי חייב. אפשר לצום כי אני בוחר. אולי אני בורר ואני רואה, זה הכי טוב בשבילי לצום. אבל בהרגשה, רוב האנשים מרגישים, אני רוצה לאכול. צום מביא את האדם לפנימיות, מביא את האדם להתבטלות מהתפיסות הגשמיות. נותן לו להתבוננות פנימית, אבל הרבה פעמים זה נותן רק להתבוננות, מתי כבר ייגמר הצום? מתי אני כבר אוכל לשתות ולאכול? כי אני רעב. זה עושה לי כאב ראש. כששותים קפה, שואלים מתי כבר יגיע כוס קפה שלי? כבר יש לי בלבול בראש, ומתי תגיע הסיגריה? מי שנוהג גם לא לעשן. אז מה שאני עונה לך, זה למרות שאת בוררת, הן לטוב והן לרע, עדיין את יכולה לבחור, כי זו תנועה אחרת בנפש מאשר הברירה. זאת אומרת, הברירה היא לא בחירה. זה כמו שעכשיו אני יודע שכדאי לי לאהוב את חברי, אבל אני יכול לבחור לאהוב אותו. כי אם אני עושה את זה בגלל שכדאי לי, זה לא תהיה אהבה. אני יכול להגיד שזה כדאי לי, אבל אני בוחר לאהוב אותו לא כי כדאי לי. איפה אני אבחן באמת? כשלא משתלם לי, ובכל זאת מחרתי לאהוב אותו. לכן,
הקדוש ברוך הוא גם מסתיר את עצמו מאיתנו ואמר לנו, עכשיו תבחרו. למה? כי אי אפשר לבחור כאשר הדבר הוא טוב? לא. למה? כדי שנתאמן. אז ההסתרה מאפשרת לנו להתאמן על בחירה. אבל זה לא אומר שאני לא יכול לבחור כאשר אני רואה כבר את הטוב. כי בגמר תיקון מה יהיה? אני גם אבחר. לזה אני צריך להגיע, להיות אדם בחירי. אנחנו עם הבחירה. עם הבחירה זאת אומרת שיש לנו את הכוח להיות בוחרים. אנשים מרגישים את הרעיון הזה. ולכן, מה שהם עושים, הם אומרים, אני רוצה חופש. אני רוצה שאף אחד לא יכריח אותי לכלום. מכיוון שאם מכריחים אותי, אני מרגיש שאני לא בוחר. ואני מאוד מאוד מבין את זה. ומבין את החופשים, את החילונים, שלא רוצים תורה ומצוות. למה? כי אומרים, אני רוצה להיות חופשי. כי אם מכריחים אותי עכשיו לשמור שבת, ומכריחים אותי ללכת צנוע, ולקיים תורה ומצוות, אז אני לא חופשי. אם אני לא חופשי, אני לא יכול לבחור. אבל אני מציע להם משהו אחר. לבחור את מה שנכון. לא לרצות חופש ובחירה, זה לא יחד. חופש יכול להביא הפקרות. אתה צריך להיות גם חופשי מהתאוות שלך. רוב החופשיים, גם הדתיים, הם נגועים בזה שהם רוצים רק את מה שהם תאבים לו. אז עכשיו אני אחזור לשאלה שלי, אחרי שתמר קצת הפריע לי. תודה על ההפרעה, כי הייתה שאלה טובה. אז אני שואל, איזה דברים אתם מרגישים שאתם חייבים? כן, תמר, השתלטה לנו על השיעור. סדר. אני חייבת להיות מסודרת, חייבת סדר בבית. אוקיי, מה עוד חייבים? אני חייב להצליח בלימודים. אני חייב להיות על המחשב. מה עוד אני חייב? אני חייב שיהיה לי אוטו. אני חייבת להתלבש יפה כשאני הולכת לחתונה הזאת. מה עוד? כן, בר. ומה עוד? אני חייבת תמיד שיהיה לי אוכל בריא בבית. מה? אני חייב ללמוד לפרשה לבר מצווה, נכון. מה אתה חייב, ברי? אתה חייב לאהוב את ילדיך? אתה מרגיש ככה? תוך כדי הדברים שהרב אומר, אז ההסתכלות הזאת משנה את כל ה... את כל המציאות. נכון. למה אתה מרגיש שאתה חייב? חייב לבוא לשיעורים. מה חייב? לבוא לשיעורים. חייב לבוא. אני בוחר לבוא לשיעורים. אתם יודעים שזה ממש משנה את המחשבה, את הרגש, את ה... אפילו שאנחנו רק אומרים לעצמנו, ויש בזה, מתוך 100% בחירה, יש רק 3% בחירה, 2% בחירה, זה כבר עושה לנו משהו בלב. כי אתה לא יכול להאשים עכשיו אף אחד. כשאתה חייב, אתה מתחיל להאשים, למה אני חייב? משהו בך מתנגד. וכשאתה בוחר, אז זה שלי. אין לי למי להתנגד. אני בחרתי בזה. אתה בוחר את השותף. נכון. בדיוק ככה אתה שותף. בבקשה, קרן. קודם תגידי במה את חייבת. לבשל. אני חייבת לבשל. תראו איזה דברים שטותיים גם. כן. אני חייבת לבשל. אפשר לקנות אוכל, אני לא חייבת. אפשר שבעלי יבשל, אפשר שים יבשל במקום להיות על המחשב. אני מוכנה. אני בוחרת בזה. או, זה דבר טוב, אנחנו בוחרים רק, אף בן אדם לא יכול לבחור בשביל מישהו אחר. כל אדם יכול לבחור רק בתוך נפשו הוא ולא בשביל מישהו אחר. אין שתלטנות בבחירה. בבקשה. אם אני מרגישה שאני לא בוחרת באיזושהי נקודה, אני מרגישה שאני חייבת, ואני מרגישה שזה מטריד אותי, כן? שאני חייבת לעשות את זה, וזה פוגע, כאילו, אני גם מרגישה שזה פוגע. אז בעצם אני אמורה לוותר על זה, להגיד, כרגע אני לא רוצה לעשות את זה, ואני מוותרת על זה. זה תלוי מה זה.
אם אני מרגיש שאני חייב לרדת במעלית, אז אני לא אוותר לרדת במעלית או במדרגות ויקפוץ מהחלון. אבל בדברים שאני יכול לוותר עליהם, עדיף לוותר עליהם, אבל הייתי מציע לך לעשות משהו אחר. הייתי מציע לך לעשות התבוננות פנימית לתוכך, ולהרגיש את המצב הזה לא בעת העשייה, ולנסות להרגיש את מקום הבחירה שלך, ולומר לעצמך, אני בוחרת לעשות את זה, ושזה ילווה אותך. ואמרתי, גם אם זה יפעל 2% או 3%, זה כבר ישפיע על הנפש. כבר ההרגשה, אני בחרתי, היא מסירה את המחויבות ואת ההאשמה של העולם או של המשפחה. למשל, אישה אומרת, אני חייבת לבשל. אחר כך בהלכה צריך לשלם על זה. הילדים צריכים לשלם על זה. אני מבשלת בבית ואתם אפילו משאירים את הגרביים שלכם בסלון. איך זה יכול להיות? למה? כי אני הייתי חייבת, אבל אם אני בחרתי לבשל, מה היא תגיד? אני בחרתי לבשל ואתם משאירים את הגרביים בסלון? לא, לא, לא מסתדר. משפט עקום. בבקשה. המילה חייבת, אני מרגישה חולשה. אני מרגישה קצת קורבנית, סוג של קורבנות. מצוין. הנה הרב הביא את הדוגמה, אני מבשלת ועושה ואתם משאירים את הגרביים. יפה מאוד. והבוחרת זה סוג של אחריות ותחושה של עוצמה. מעולה, תודה רבה, יפה מאוד. בדיוק זה, בדיוק, אפילו לא צריך להוסיף על זה. זה דברים, זה בדיוק ככה הנפש מרגישה. הנפש מרגישה, אני לא קורבן, אני לא קורבן של אף אחד לא הכריח אותי. אני לא יכול להאשים אף אחד, אני מרגיש עוצמה פנימית, ולאט לאט העוצמה הזאת הולכת וגדלה, ואז אני מרגיש גם אדם עם משמעות. אני בחרתי. בבקשה. אם אני, אבל מרגיש שאני באמת חייב לעשות משהו, ואני לא באמת רוצה לעשות אותו, אז אני לא אבחר בו. או שתחליט, למשל, אתה מרגיש, אתה יודע בשכל שאתה חייב לאכול אוכל כשר. כי אתה החלטת להיות אדם דתי. עכשיו אתה מרגיש שזה נכון לך יותר לאכול אוכל כשר. ועכשיו אתה הולך לחנות, אתה רואה יש לך שתי מסעדות, אחת זולה ואחת יקרה. אתה הולך לשלם יותר כסף. נאמר לא אתה, אתה אוכל אוכל כשר. אני אגיד שבן אדם רק מתחיל בתשובה. אז הוא מתחיל עכשיו, מה, אני אקנה עכשיו את האוכל הזה, אני אקנה את האוכל לשבת, פה עולה לי 150 שקל לשבת, פה עולה לי 350 שקל לשבת. מה, אני אקנה 350? גם אין לי הרבה כסף. הוא צריך לבחור לעשות גם את הדבר הקשה. לפעמים זה לא רק כשר או לא כשר. אני צריך לעשות ספורט. אני יכול להגיד, טוב, מה לעשות? חייב, הרופא אמר לי לעשות ספורט. ואני יכול להגיד, אני בוחר לעשות ספורט. כן, אני גם צריך לבחור דברים שקשים לי, וגם דברים שאני לא רוצה. אני יכול להכריח את עצמי לעשות דברים שאני לא רוצה. זו גם שיטה. להכריח את עצמי, לשים עליי שוטרים, ואחר כך, כשאני מכריח את עצמי, להגיד לעצמי, אני בוחר במוכרחות הזאת. ואז אני חוזר למה שהחברה פה אמרה, שזה דווקא נותן לי עוצמה, אני לא מרגיש קורבן. אפילו להגיד בלב ולהוציא בשפתיים זה משפיע, אבל להתכוון לזה, להגיד אני בוחר ולהרגיש את הבחירה הזאת בתוכי כמה שאני יכול, כמה שאם היה לי אפילו פעם אחת שבחרתי בחיים, פעם אחת, שאתם יודעים שבחרתם, זה זמנים שהייתם מאוד מודעים אליהם. גם עכשיו אתם זוכרים דברים שהייתם קטנים, זה כדברים שהייתם מאוד מעורבים עם המודעות שלכם כשעשיתם אותם. תזכרו רגעים כאלה שהייתה בהם בחירה, תעצמו את העיניים, תזכרו אותם, תצמידו אותם למשהו שקרה בדיוק באותו מקום, עץ שהיה שם, כלב שנבח, אוטו שעבר שם. תזכרו את הסיטואציה, כל פעם שאתם רוצים להתקשר, תראו את הנקודה הזאת במחשבה, תראו שאתם מרגישים את אותו דבר, תנשמו את זה לתוככם, תגידו, הנה, ככה אני רוצה להרגיש, אני בוחר. אני בוחר לעשות ספורט. כשאתם תעשו את זה, אתם תראו שהנפש משתנה. אין לנו לפעמים את הכוח הנפשי אפילו להגיד את זה, אפילו לעשות תרגיל כזה פשוט. כי אנחנו רוצים להיות טכניים, לעשות וזהו, נו, עכשיו אתה מסדר את הבית, מה יש פה עכשיו, בחרתי, לא בחרתי, הבית צריך להיות מסודר. לא, אני יכול לסדר את הבית. 5 שניות לעצור, להגיד, אני בוחר לסדר את הבית. ואם זה עבר לי, עוד 5 שניות להגיד, עוד פעם אני בוחר. זה לא רק להגיד, זה כמובן צריכה להיות התכוונות פנימית.
ולאט לאט אתם תראו שגם כשאומרים לכם משהו מבחוץ, פתאום יש לכם את מקום, גם ההכרעה, גם הברירה הנכונה, כי אתם בוחרים, אתם לא מחויבים, אתם לא קורבנות, אתם מעצימים את עצמכם מבפנים. זה עיוות מאוד גדול לחשוב כל הזמן, אני מוכרח. בבקשה. באשר לבחירה האישית, אני חושב שאני מבין מה אתה אומר. אני רק לא מבין מה הקשר בין כוח הבחירה, או חוסר השימוש בכוח הבחירה, לחורבן בית המקדש ברמה ההיסטורית, לא רק ברמה... כי אם בית המקדש זה פנימיות האדם, אני מבין את זה, אבל ברמה ההיסטורית אני לא מבין את זה. אני לא היסטוריון, אני לא יודע, צריך לשאול את היסטוריונים. התשובה שלי אליך, שיש לנו שתי צורות ללמוד את התורה. אומר, אומר הרבה, רבי שמעון בר יוחאי, בזוהר בפרשת בעלותך באות נון ח', שהתורה לא באה ללמד אותנו היסטוריה. הוא אומר, יש רבי שמעון בר יוחאי. ואומר, אם היינו רוצים ללמוד היסטוריה או סיפורים, יש סיפורים יותר יפים ויש ספרים של אומות העולם יותר טובים מההיסטוריה הזאת. בכל זאת, איך צריכים להתייחס להיסטוריה? אז אמרנו, כותב בעל הסולם בחלק ז' בהסתכלות פנימית באות, באור פנימי באות י', אומר, העבר זה מה שקיים עכשיו בתוך האדם. מה שאתה לומד פעם היה זה כמו שאתה רואה עכשיו בסרט. מראים לך בסרט שקרה משהו אתמול, ואתה יודע, בחצי שעה יכולים להראות לך זמן של 50 שנה. גם התורה כתובה ככה. אבל הכל קורה כאן ועכשיו. זה לא קורה במקום אחר. כי המציאות הזאת שלנו פה, מציאות שיש לה גבולות של זמן ומקום. בעולם הרוחני הפנימי של האדם אין זמן ומקום. עכשיו, כשאני רוצה ללמוד את התורה בלי זמן ומקום, אז אני חייב לקחת את כל ההיסטוריה, את כל העבר, וגם את כל העתיד, ואת כל ההווה, ולדעת שהכל זה בלי זמן. מה זה חורבן הבית בלי זמן? כמו שאומרים לנו בירושלמי, שאני צריך להרגיש עכשיו שזה חרב. ולכן, אני, כל המחשבה, גם יציאת מצרים, זה לא משהו היסטורי, זה כאן ועכשיו בתוכי. האם זה קרה בהיסטוריה? זה בכלל לא מעניין אותי אם זה קרה או לא. התורה מספרת לי שאני כיהודי צריך להאמין שהאבות שלי, שזה השורשים שבי, יצאו ממצרים. יש בי שורש של יציאה מהתפיסה האנוכית הזאת והגאוותנית של מצרים, ואני יכול על פי מידת החסד, מידת אברהם, לצאת ממצרים. אז אני מבין שיש בי את הכוח הזה, לשם אני צריך לכוון. בבקשה. בהמשך לשאלה שלו, אני דווקא לא הבנתי כאילו למה כוח הבחירה גרם לחורבן בית המקדש. האם זה שבעצם אני לא מצליחה לבחור, זה בעצם מביא אותי למקום של חוסר אמת או חוסר אותנטיות, או חוסר כאילו לכוון למקום האמיתי? לא. אוקיי, אז מה? האותנטיות צריכה לאפשר לך בחירה, והאמת צריכה לאפשר לך בחירה. לא הבחירה צריכה לאפשר לך אותנטיות. צריכים לראות מי היא המטרה ומי היא מהו האמצעי. איך זה? עוד פעם? כן. לא האותנטיות צריכה לאפשר לי בחירה, סליחה, לא הבחירה, הבחירה לא צריכה לאפשר לי אותנטיות או לא לאפשר לי אמת, אלא האמיתיות שבי והאותנטיות שבי ויכולת ההתפשטות שבי ויכולת ההחשבה של הדברים שבי ויכולת המחויבות שלי וכל המחויבויות שלי, היכולות שלי צריכים לתת לי את האפשרות לבחור. הכל מתנקז לבחירה. למה לבחירה? כי זה הצד שיש באדם, שהוא הגבוה ביותר שיש באדם, שאין בבעלי חיים, זה הצד של האדם שבאדם. וזה הצד שעושה את האדם לאדם. על זה השכר ניתן לאדם. זה הכלי שאיתו הוא מקבל. זה כלי האהבה שלנו. בעזרת הבחירה, לכן הכל מתנקז למקום הזה של הבחירה. והמקום של הבחירה זה בעצם, שהוא בעצם האדם שבאנו. אז איך הוא בונה את בית המקדש? הוא בית המקדש. הוא לא צריך לבנות. הוא בית המקדש. כי זה מה? ואז שמח. לא, כי זה מה? כי זה מה המקום הזה? כשאני מגיעה למקום הזה, אז מה? אז כיף ושמח.
אז הכל טוב, אור אין סוף מתפשט בתוכך. ואת יושבת בעזרת אנשים בישיבה של רשב"י ושומעת דברי תורה. זה כמו שאת שואלת, אם אני אוהבת, אז מה? אז יסדרו לי את הבית? לא. לא יסדרו לך את הבית אם את אוהבת. אם את אוהבת זה מספיק, לא משנה אם הבית מסודר או לא מסודר. את אוהבת. את אומרת, את עדיין שואלת אותי את השאלה, ואני מבין את המקום הזה. את שואלת אותי, אז אם אני בוחרת, נו, אז מה אני אעשה עם זה? לא, את לא צריכה לעשות עם זה. הגעת לזה, את שם. זהו, גמרנו, הגעת. אומרת את זה בגלל שהוא גרם לחורבן בית המקדש, זאת אומרת, משהו לא, קרה, הוא שהגע... עצמו, אם אני לא בוחר, אני לא נמצא במקום של בחירה, אז נמצא במקום של חורבן, של מחויבות, של מכריחים אותי, של אני קורבן, של אני מסכן, אני מתוסכל, אני מיואש, אני עצבני, אני... וכן הלאה. יש לנו שלושה מרכיבים, שנה, עולם, סליחה, בבקשה. אפשר עם מיקרופון. אדם שבוחר לעשות משהו, ואז זה הופך אצלו למין שגרה כזאת, אבל הוא יודע שהוא בחר בזה ולכן הוא מתמיד בזה. זה בחירה? בגלל שהבחירה הראשונית? לא. בחירה לא יכולה להיות פעם אחת, היא צריכה להיות כל הזמן, כל פעם מחדש. כמו אהבה, אם אהבתי פעם, אז היא נמשכת אהבה? לא. אז יש, זה קצת יותר מורכב, צריך עוד לדבר על כל נושא הבחירה. יש אווירה של בחירה ויש נקודות של בחירה. נקודות של הבחירה צריכים להביא את האדם לאווירה כזאת בתוכי שאני בוחר. אז אני מפסיק להיות לחוץ, אני מפסיק להיות אדם קשה, מפסיק להיות אדם שהוא לא משוחרר. אני לא מרגיש מחויב להיות בסדר, להיות יפה, להיות מצחיק, להיות חכם. הכל בסדר, הכל בסדר. אני בוחר, המקום הזה הוא מקום כל כך נקי בנפש האדם, שזה סוג של אווירת נפש כזאת. וכל פעם צריך, על ידי הפרטים שאני פוגש, לפגוש את המקום הזה. זה כמו אהבה. אם אני אוהב את חברי, אז אני עושה איתו פעולות, פעם אני מביא לו משהו, פעם אני מקבל ממנו משהו, פעם אנחנו יוצאים יחד ללמוד משהו וכן הלאה. כל הפעולות האלה זה אמצעים, פרטים, שדרכם אני פוגש שוב את אותו כלל שכל כך מוכר לי, שהוא אווירת הנפש של אהבה איתו שבה אני נמצא. אותו דבר הבחירה. אז מדי פעם אני נוגע בנקודות כדי לייצר עוד פעם את אווירת הנפש הבחירית שלי. אדם בוחר להאמין? אם הוא בוחר להאמין? אם הוא לא בוחר להאמין, אז הוא לא יכול להאמין. אם מכריחים אותו להאמין, אז הוא לא מאמין. אין אמונה בלי בחירה. שבת, שנה עולם נפש. שנה זה זמן. האלף השביעי מצד שיטה אלפי שני, ששת אלפי שנים, והאלף השביעי הוא מציין את המקום השלם מצד האדם. בזמן יש לנו שבת, במקום יש לנו את בית המקדש, ובנפש האדם יש לנו את הבחירה שהיא מייצרת את האהבה. לכן אנחנו צריכים את שלושת המקומות האלה. צריכים שבת, צריכים בית מקדש, וצריכים בנפש את מקום הבחירה. אומר לנו, כי אלף שנים בעיניך כיום אתמול, כי יעבור ואשמורה בלילה. אלף מתאר את מדרגת החוכמה בסוד ואלפך חוכמה. יום, כיום אתמול, הוא אומר, כאלף שנים בעיניך, כך אומר דוד המלך, כיום אתמול. זאת אומרת שכשאני חושב על תפיסת הבורא ממני, אז מבחינתי התפיסה של יום היא תפיסה של אלף שנים. זאת אומרת, זו תפיסה של מדרגה אחת בחוכמה. כשאני רוצה שתהיה מדרגה שלמה בחוכמה, אז צריכים לעבור כמו שהבורא ברא את הבריאה. וכתוב, ויחל אלוקים ביום השביעי, מלאכתו אשר עשה. מה זה ויחל? ויחל, אנשים חושבים שזה גמר. הוא לא גמר ביום השביעי, אלא ויחל זה מלשון תכלית. התכלית של הבריאה מתקיימת ביום השביעי. מהי התכלית? שנהיה אנשים אוהבים. אהבה לא יכולה להיות בלי בחירה. הבחירה שבנו היא מביאה או היא נמצאת במקום של האהבה. לכן ששת ימי המעשה של הבריאה
הם מתארים את זמן היגיע, את הזמן שאנחנו צריכים לפעול כדי להגיע לבית הבחירה. בית הבחירה זה מקום האהבה. לכן אני צריך להגיע לאלף השביעי הזה. האלף השביעי הזה זה כמו שהבורא ברא בשישה ימים, ואלף השביעי זה התוצאה של ששת הימים, כמו ששבת יהיה תוצאה של ששת הימים. ככה כשאני עושה יגיעה, אז אני שואל את עצמי, בשביל מה אני עושה יגיעה? בשביל מה אני עושה פעולות? מה התכלית שאני רוצה להגיע אליה? האם אני רוצה שעכשיו הבית יהיה מסודר, שחברי יקבל את המתנה, שהילד שלי יהיה מחונך, שהבן אדם העני יהיה לו כסף? מה אני רוצה בפעולות שלי? האם כשאני הולך להתחתן אני רוצה להיות נשוי ובשביל זה אני מתחתן? לא. למה אני עושה את הפעולות האלה? יום ראשון בשבת קודש, יום שני בשבת קודש, יום שלישי מה? גם בשבת קודש, נכון. להתחתן גם בשבת קודש. לצחצח נעליים, שבת קודש. לחנך את הילדים, כמו שבת קודש. מה זה שבת? מקום הבחירה והאהבה שלי. זאת אומרת שכל הפעולות שאני עושה בשיטה אלפי שני, בזמן היגיעה שלי, באות בשביל השבת. וכשהן באות בשביל השבת, אז אני יודע שאני פועל באופן הנכון. מי שלא תרח בערב שבת, תכף. מי שלא תרח בערב שבת, אומר במסכת עבודה זרה, מאיכן יאכל בשבת? אם לא עשית תרחה, לא הכנת את עצמך לזה, איך אתה רוצה להגיע? העבודה של האדם נועדה להפוך את הצורה של האמצעי למטרה. מהפרטים אני צריך לתפוס את הכלל. צורת החול, שזה הפרטים, צריכה לעבור לקודש, שזה הכלל. עכשיו, זו עבודה שהיא מאוד כיפית לעשות. היא מאוד נעימה, מאוד משמח לדעת שמחכה לנו משהו. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אז מה הוא עשה? הוא אמר לנו, תראו, בניי היקרים, יש לי מתנה בבית גנזי, שבת שמה, ואני רוצה לתת לכם את השבת כמתנה. למה כל כך חשובה השבת בעם ישראל? מכיוון שהיא מייצגת לנו את המטרה שאליה צריכים להגיע. מצד הזמן, כמו האלף השביעי, זה המטרה שלנו. אז ששת הימים להגיע לשבת, זה כמו לעבוד בפרטים בשביל הכלל. כל העולם הזה הוא כמו פרטים בשביל הכלל, בשביל העולם הבא שהוא הכלל. לכן כשבן אדם רוצה דבר שהוא רק חיצוני, אז הוא מבזבז את זמנו. זה לא שאנחנו לא רוצים דברים חיצוניים, אבל התפיסה שלי שאני רוצה דברים חיצוניים, היא מקלקלת לי את העבודה בחיים. תשעה באב הוא מועד פרטי בתוך מעגל השנה, שצריך להפעיל את הלב על ידי צער. למה צריך צער? האם בכלל מותר להצטער? הרי זה מנוגד לתכלית, אני צריך להיות בשמחה, באהבה. למה אני צריך להצטער? כתוב משנכנס אב, ממעטין בשמחה. זאת אומרת, כשנכנס אב, אז אני צריך למעט. במקום לרבות, אני צריך למעט. אני ממעט בתענוגות, אני ממעט בקניית של דברים חדשים, אבל איך אני צריך לעשות את זה? בשמחה. כשנכנס אב, ממעטין, אבל איך למעט? בשמחה למעט. זאת אומרת, אם אני צריך לעשות יגיעה, אני צריך למעט מעצמי משהו, אני צריך לעשות את זה בשמחה. כי יש גם עבודה של מיעוט. צער זה מיעוט שלו. אני צריך להסכים לוותר על המיעוט בשמחה. כמו בסוכות. כתוב, והיית אח שמח. מה זה אח? אח ורק זה מיעוט. כמו שעת זה ריבוי, אח זה מיעוט. אומר, והיית אח שמח. אתה שם שכח, אתה מסתיר את השמש, את האור, ומזה אתה צריך להיות שמח. נרקן. כשאתה עושה עבודה, אתה עושה ספורט, כואב לך ואתה שמח, אתה עושה דיאטה ואתה שמח, אתה ממעט, אבל לעשות זה בשמחה. כי יש זמן שאתה צריך למעט, יש זמן שאתה צריך לרבות. בזמן הזה שלב צריך למעט, זה סוג של עבודה. ומי שחושב שעכשיו צריך להצטער ולחשוב שאני מיואש ולא טוב לי, לא, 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 לא זאת הדרך.
גם כשאני עושה עבודה ואני ממעט, אני מאוד שמח לצום בתשעה באב ולעשות את העינויים, ואני שמח להצטער. למה אני שמח להצטער? מכיוון שאני יודע שזה אמצעי מצוין כדי לבנות את בית המקדש. זה חומר הגלם לבניית בית המקדש. הזמן הסגולי הזה מאפשר לי להצטער באופן הראוי. להצטער כך, לא שאני מצטער ואני מסכן, אלא להצטער ואני מעצים את עצמי, אני מתכופף כדי לקפוץ למעלה, לא מפילים אותי עם פטיש על הראש. אני מצטער ואני צובר אנרגיה פוטנציאלית כדי להפוך אותה לאנרגיה של תנועה, לאנרגיה קינטית. זאת אומרת, אני כמו, הצער זה כמו אני דוחף את הקפיץ חזק. זה הצער, כדי להתפרץ. אז זה טוב להצטער, אבל רק אם אני יודע איך להצטער. רוב בני אדם לא יודעים איך להצטער. הם מצטערים ומרחמים על עצמם. הם מצטערים והם קורבן. אני צריך לבחור להצטער. אם אני לא בוחר להצטער, אז אני לא משתמש בצער לדברים טובים. יש הרבה דברים שאני יכול להצטער בגללם. אני מצטער שלא התחתנתי. מי פה לא נשוי? או... אמיתי, אתה מרים את היד שאתה לא נשוי? אתה עוד לא בן 13. אז כל מי שלא נשואה, היא צריכה להצטער על זה או לא? אבל להצטער בשמחה, לא בתסכול. מה זה להצטער בשמחה שאני לא נשואה? בתשעה באב, זה זמן מסוגל להצטער. חצות לילה, זה זמן מסוגל להצטער בשמחה. בן אדם חולה, הוא יכול להצטער בשמחה, הוא יכול להצטער בקורבנות. למה עשו לי את זה? איזה מין עולם זה? למה דווקא אני? לא מגיע לי? איזה כיף זה להצטער בשמחה. איזה יופי שנתנו לנו תשעה באב. להצטער בשמחה זה אומר שהקפיץ הזה חייב להיפתח ולהגיע לטו באב, לחג האהבה, מתוך המקום הזה של אב. חצי אב ראשון, חצי אב ראשון עד י' ג', זה זמנים, את יודע, לפחד תשעה באב כבר אפשר להפסיק עם זה, זה אנחנו דוחפים את הקפיץ. אחר כך צריך לפתוח אותו, אחר כך צריך להתפרץ בשמחה גדולה, באהבה גדולה. אם אתה לא מצטער בשמחה, אתה לא יכול לפרוץ החוצה. מי שנכנס אב ומעטים, דוחפים את הקפיץ, איך? בשמחה. אתה עושה ספורט כדי להיות יותר חזק מבפנים, כואב לי, אבל כואב לי בשמחה. ככה צריך להצטער, ללמוד להצטער, איזה הזדמנות. זה, תשעה באב, זה הזדמנות. זה הזדמנות ללמוד, לשמוח מהצער כל השנה. איזה דבר זה, תראו כמה אנחנו מצטערים בחיים, ומצטערים לא נכון. לא משנה מה קרה, תאונת דרכים, מישהו נפטר, אומר הרמב"ם, מישהו נפטר, אתה מצטער? תצטער, אבל כדי שאתה תוכל להאריך יותר את החיים. אנחנו יהודים, הכל אנחנו עושים למען התכלית. איזה שיגעון זה ללכת הפוך מהתכלית. אנחנו, כל הרגשות השלילים אנחנו משתמשים בהם לדברים חיובים. זה יהדות, תראו איזה יופי של יהדות. אפילו להצטער אומרים לך בשמחה. מה יכול להיות יותר משמח מיהדות? כן. למה צריך תאריך מיוחד בשביל להצטער בשמחה? ולא מספיק שכל דבר שנצטער, נצטער בשמחה. אני לא יודע, אני רק יודע שכתוב מקדש ישראל והזמנים. והקדוש ברוך הוא בתורה הקדושה סידר לנו מציאות שכל זמן מסוים יש בו כוח מסוים. אנחנו רואים שבליל ירח מלא יש יותר רגישות. אנחנו רואים שזה משפיע אפילו על בעלי החיים. אנחנו יודעים שהכוכבים, כשמאדים מתקרב אלינו, אנחנו יותר עצבנים. ואנחנו רואים שיש שוני במערכת הכוכבים, שקבע על ידי השמש והריח והכוכבים, מועדים. מה זה מועד? מועד זה אומר שבזמן הזה של המועד, יש כוח מיוחד. בראש השנה יש כוח מיוחד, בסוכות יש כוח מיוחד, וזה מאפשר לי, אם אני עושה את הפעולה הזאת, שכל השנה אני יכול לנוק מהמקום הזה.
ולכן יש לנו בכל מועד ומועד כוח מיוחד, שאני משתמש בכוח הזה גם למקומות הבאים. לכן אנחנו צריכים לראות את זה כהזדמנות. אז מה ההזדמנות העיקרית של תשעה באב? להכניס את זה לראש. מה ההזדמנות העיקרית של תשעה באב? מה? להצטער בשמחה. ללמוד להחדיר לנפש עמוק שאני מצטער בשמחה. אני בוכה, אני כואב, אני מיילל, אני ממש כל כולי צער. אבל למה אני בצער? בתוך המסגרת שאני הולך לבנות את בית הבחירה. בתוך זה. אני לא אומר שצריך לצחוק, צריך להצטער, אבל בשמחה. אוקיי? זה היה מצד הזמן. כן. זל, מקודם, למה, נגיד, הרב אמר שבן אדם בוחר בדברים שהוא עושה והוא לא חייב אותם. אבל נגיד אני יהוד... אמרתי שהוא צריך לבחור אפילו דברים שהוא חייב. בבקשה, היה. הרב, איך אפשר לכעוס משמחה? רק תלמידי החכמים, הזוהר הקדוש שואל, הוא אומר, כעס זה דבר רע, זה כמו עבודה זרה, אבל יש כעס מיוחד, כעס של תלמידי חכמים. עד שתהיה תלמיד חכם, תבוא תשאל אותי עוד פעם. מה? זה נקרא כעס? כן, זה נקרא גם כעס, זה נקרא כעס לתלמידי חכמים. מותר לכעוס, אבל אתה פוגש שמגיע לך כעס, אתה משתמש בו ככוח גדול כדי ללכת קדימה. עכשיו, אם הכעס מגיע אלינו, אז אם הוא הגיע אליי, אני צריך ללמוד להשתמש בו לדבר חיובי. מראש, לא כדאי לכעוס. לא לימדו אותנו בדרך, באחד מהמועדים, שאני צריך לכעוס. אולי על, כאיש איתי, על השעיר לעזאזל שהם משלחים מהצוק. כן, קרן. בעצם אמורה להצטער על זה שלא בניתי התייחסות נכונה? לא שאני לא בונה, לא שלא בניתי. שלא בניתי שאני לא בונה? לא, לא שלא בניתי, שאני לא בונה. כן. למה אני אומר לך ככה? שאני מתרכז בהווה. לא בגלל שפעם לא בניתי, בגלל שעכשיו זה לא בנוי אצלי, אני מצטער שזה לא בנוי אצלי עכשיו. גם אם אני מדבר בלשון עבר, צריך לכוון לזה שעכשיו זה לא קיים אצלי. ואני לא מאשים את עצמי על העבר, אלא אני רואה מציאות. זאת המציאות שלי. ואם זו המציאות שלי, את זה אני צריך לתקן. ואז אני צובר הרבה כוח. תראו, זה דבר עצום תשעה באב. זה אני לא יודע מה היינו עושים בלי זה. איך היינו מצטערים כל החיים. והצער מגיע אלינו גם אם אנחנו לא רוצים. אבל תראו איזו הזדמנות יפה זאת, שנתנו לנו את תשעה באב, ואנחנו יכולים ללמוד להצטער בשמחה. באמת דבר נפלא. מה אני איתי עכשיו? כאילו מאפשר לנו להיות ממוקד כאילו בזמן הזה של... לא, כי נתנו לנו מלמעלה זמנים מיוחדים, שנתנו בזמנים האלה כוחות שאנחנו לא יכולים לייצר לבד. ולכן, שהוא נתן לנו זמנים מיוחדים, נכון שנשתמש בהם בצורה הכי טובה, זו הזדמנות. אפשר לא לעשות את זה. אפשר לנסות לעשות את זה ביום שלישי הבא, או ביום רביעי, בט"ו באב להצטער. אפשר, אבל לא כדאי. יש כאלה שמצטערים דווקא בשמחות שיש, אבל זה לא הזמן. אז זה היה מצד הזמן. עכשיו אנחנו מדברים מצד המקום. יש לנו 8 דקות לדבר מצד המקום, מצד הנפש ולסכם. צור, צור וירושלים. המקום של הבחירה של האדם חייב להיות ממקום נקי, חופשי ומשוחרר מכל עבדות. אם אני לא יכול לצאת מעבדות, אני לא יכול להיות אדם בכירי. צור זה כמו מצרים. המקום הצר, המקום האנוכי של האדם, שהכל תמון רק בתוך עצמו. יש לנו 2 כתבים. מצד אחד צור, מצד אחד ירושלים. אומר במסכת פסחים, המלה החורבה. לא נתמלה צור, אלא מחורבנה של ירושלים. אם אליה זו, חרבה זו, ואם אליה זו, חרבה זו. בית כתבים האלה, מצד אחד, צור שזה האנוכיות של האדם, מצד שני מצרים, שהיא השלמות בה שוכן בית המקדש.
שזה מקום האהבה, מקום הבחירה, והם לא יכולים לעמוד בכפיפה אחת באדם. אם אתה אנוכי, אתה לא יכול להיות אוהב, אתה לא יכול להיות בוחר. אדם אנוכי שחושב רק על עצמו לא יכול להיות בוחר, והוא לא יכול לקיים אהבה. חירם מלך צור שולח את עצי הארזים לבניין בית המקדש. הארז הוא מקום הגאווה של האדם. שהוא נמצא במוח האדם, בלבנון, בלובן העליון. אם אתה קורט, אם אתה רוצה לבנות את בית הבחירה, אתה צריך לגדוע את הגאווה. ואם אתה לא גודע את האהבה, אז אתה לא יכול לבנות את בית המקדש. לכן, האני הכוזב של האדם הוא האני הגאוותני שלו, האנוכי. אם אתה לא חותך אותו, איך תבנה בית המקדש? האדם צריך לשנוא את עצמו. איזה עצמו? את האני הכוזב שלו, את האני הגאוותני שלו. איך היו אומרים בקוצק? ואהבת לרעך כמוך? כמוך? הרי אתה יודע מי אתה. אתה רוצה לאהוב אותו עם כל האנוכיות שלך הזאת, עם כל הגועל נפש שאתה יודע על עצמך? ככה אתה רוצה לאהוב את האדם השני? הרבה אנשים אומרים, אם תאהב את עצמך, אז תאהב את האחר. תלוי איזה עצמי אני אוהב. אם אני אוהב את עצמי, עכשיו אני, יש לי גלידה, ואני מאוד אוהב את עצמי, אני אתן את זה למישהו אחר? אני אוכל את זה. אני אוכל את זה בשקט, שאף אחד גם לא יראה ולא יבקש ממני. למה אני אתן למישהו אחר? אבל אם אני אוהב את עצמי האמיתי, את העצמי הזה שנקרא ירושלים, של מקום הבחירה, של מקום האהבה שבי, את האני הזה אני אוהב, אז באמת זה אני אוהב מישהו אחר. אז אני אוכל, כי זה מקום של היחד. ולשם אנחנו רוצים להגיע. זה המקום שאני יכול למנות את ירושלים, את האני הצורני שלי ולא את האני החומרי, רק מחורבנה של צור. מהחורבן של האני החומרי אני יכול למנות את האני הצורני. אני לא חומר. אני לא גוף, אני נשמה. ואם אני נשמה, רק בזה שאני אסכים לקבל שאני לא גוף ואני נשמה, שאני לא רק בעולם הזה, שיש לי משהו מצד העולם הבא, שיש בי חלק אלוקא ממעל, אז אני אוכל לבנות את המקום הפנימי הזה. אני לא ירחיב בעירות המואביה, אני רק אומר שיש רות המואביה זה כמו רות מצד עצמה, זה האנוכיות, כי היא באה ממואב, שמואב זה שבא מאב. לילות היו שתי בנות. הראשונה, הבחירה הייתה, היא הולידה מאביה, והיא לא התביישה אפילו לומר שזה בא מאב. ולכן אצלה נקראת שהיא בחינת הגאווה. ואת הגאווה הזאת שבאה רות מהמקום של הגאווה הזאת, אבל הסכימה להתחבר לנעמי שהיא מדרגת הבינה, שזה מקום הבחירה של האדם. לכן רות גם מייצגת את המקום הזה של הבחירה. יש את המלכודת של הגאווה. אנחנו רואים את אורפה ואת רות. שתי נשים שהיו. שתיהן הולכות עם נעמי. מי הם רות ואורפה? יש את הצד שבאדם שהוא צד של אורפה. שזה כמו עורף, כמו פרעה, כמו עפרון. שזה הצד של האני הכוזב של האדם. יש צד שבנו שלא רוצה להתחבר למקום הטוב הזה. ורות כן רוצה להתחבר. מה קרה עם עורפה? היא חוזרת לעניינים שלה. עכשיו כל אחד צריך לבדוק מי היא עורפה שבו. האם אחרי השיעור הוא יחזור לעניינים הפרטיים שלו, שבאמת תגיד, וואו, אני רות. אני הולך לעשות איזשהו תיקון, להתחבר למקום יותר אמיתי שבי. ולפעול משם. עורפה אומרת, לא, לא, זה בסדר, אני באמת רציתי, אבל אם צריך כל כך להתאמץ, אז אני מבטרת, היא חוזרת. ומשופר עליה דברים נוראים. משופר עליה שהיא כמו מתחתנת עם 100 גברים,
ושום דבר לא עוזר לה. היא לא מגיעה לאהבה, לא מגיעה לאושר. ועליה נאמר, על הבחינה שלה, שזה כמו כלב שנובח הב-הב, הב לי מעולם הזה, הב לי מעולם הבא. הרצון לסיפוק עצמי, רק שאני אהיה מסופק, זה כמו בחינת, זה כמו לב, זה נקרא כלב. הרדיפה אחרי סיפוק עצמי לא מאפשרת להגיע לאושר. זה המלכודת. זה סוג של מלכודת בנפש האדם. הוא אומר, אני רוצה להגיע לסיפוק אישי. אני רוצה שיהיה לי נעים, שיהיה לי טוב. זה מלכודת הגאווה. איך יוצאים מהמלכוד? כאשר אדם משתמש בכישרונות שלו מחוץ לעצמו, עם איזושהי משמעות לתת מעצמו הלאה. והפתרון הוא לראות מהי האמת, לבחור בה ולפעול אותה, לחיות עם משמעות. ולא לחיות רק למקום של התענוג המיידי והזמני. זה זו המלכודת, וזה צור, וזה עורפה. אז נסכם. תשעה באב היא הזדמנות נדירה בשנה, שלא חוזרת אם לא עושים את העבודה, להצטער בשמחה, ללמוד איך עושים את עבודת השלילה. הצער שאנחנו שוהים בו, הוא צריך להיות עוצמתי מאוד, ככל שאני דוחף את הקביץ יותר חזק, הוא יתפרץ יותר לעשות את העבודה. אם אני קצת מצטער, זה לא מספיק. אנחנו צמים ועושים את כל העינויים, כדי שנוכל לעזוב את הדברים החיצוניים, כי הצער צריך להיות עמוק ופנימי. ושם אני צריך להיות מאוד מאוד מרוכז. וטוב לומר את הקינות, ולהתחבר אליהם, ולראות כמה כואב להיות במקום שאני חי חיים אנוכיים, חיים חומריים, לא חי חיים אמיתיים. צריך לכאוב לי שאני כזה. וכשיכאב לי מספיק חזק, אז אני צריך לעשות את העבודה של עולם שנה נפש. צריך לכרות את הגאווה, את עצי הארז מהלבנון, להביא אותם לירושלים, ומהגאווה שהייתה לי קודם, אני בונה את המקום החדש שבתוכי, את האני האמיתי. אני צריך לוותר על ההחשבה של ימי החול, להפסיק לחשוב רק על האמצעים, אלא להתחיל לפעול לכיוון המטרה. כשאני אעבוד ככה, אני אוותר על האגו שמבטא את הפרטיות, ואני אתחבר לנקודת ההשפעה, לעני המשותף, ליחד, לאהבת עם ישראל, אז נוכל להביא את הגאולה השלמה. כל אחד צריך לקבל אחריות אישית, ואם צריך לקחת דבר אחד מהשיעור הזה, שבחינתי הוא דבר חזק, ותנסו להתחבר אליו, אנחנו מחפשים בתוכנו את מקום הבחירה שבנו, ומפסיקים להגיד אני חייב, אלא אני בוחר. לשם אני רוצה להגיע, לבית הבחירה שבתוכי. ואת זה אני יכול לעשות רק אם אני בתשעה באב לוקח את כל הכוח החזק להצטער בשמחה. אם אני אלמד להצטער בשמחה, אם אני אלמד להצטער כדי לבנות מזה כוח ללכת קדימה, ואני אכוון למקום הבחירה, אז בעזרת השם, ימלא בית המקדש במהרה בימינו, אמן. תודה רבה. ערב טוב לכולם. אנחנו רוצים היום בעזרת השם, בסמוך לחורבן בית המקדש, או לבניית בית המקדש בעזרת השם, רוצים קצת לדבר על הבנה של רחל אמנו ואבות הקדושים על פי הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש מביא לנו סיפור מאוד מאוד מעניין. את הסיפור הזה אנחנו רוצים ללמוד, הוא מביא בזוהר רחב, אנחנו רוצים ללמוד אותו בצורה פנימית. כשאנחנו מדברים על הרעיון של פנימיות, אנחנו רוצים ללמוד את הדבר בגוף אחד,
כי ללמוד בפנימיות זה אומר ללמוד את זה בנפש האדם. נפש האדם היא איזשהו מראה למה שקורה בעולם. העולם מגלה לאדם איזה עבודה הוא צריך לעשות. אמרנו לו פעם, ואני אומר את זה עוד הרבה פעמים, מכיוון שזה טעות נפוצה בעולם, שמה שאתה רואה בחוץ זה נמצא בתוכך, אבל זה לא כך. אם אני רואה פיל בחוץ זה לא אומר שאני פיל, ואם אני רואה שואל או גנב בחוץ זה לא אומר שאני לא שואל ולא גנב. מה כן, נכון? שכל מה שנראה לך מבחוץ, אולי תעזרו לי, מה אנחנו אומרים תמיד? מה הוא? מגרה מה? לא. מה? לא. מה? יש לכם מיקרופונים, לא? כן, אז מה אתם אומרים? אם תדברו עם מיקרופונים, אז אנחנו נוכל לשמוע. יש שם, יש שם. כן, יש שם. שזה בעצם מגרה אותנו להתייחס לזה בצורה נכונה, בצורה פנימית. זה מגרה אותנו לעבודה. זאת אומרת, מה שאני רואה בחוץ, זה אומר לי, ראיתי פיל, איזה עבודה אני צריך לעשות מזה שראיתי פיל. כל מה שקורה בחוץ, מישהו צעק עליי, אני אוהב אותך. מישהו צעק עליי, אני כועס עליך. השאלה שלי היא, זה מגרה בי משהו עבודה. יראו לי את המציאות הזאת כדי שאני ייצר עבודה. עבודה תמיד צריכה להוציא מוצר. המוצר שלנו אנחנו רוצים להגיע באופן כללי, הוא אהבת השם. בתוך המסגרת הזאת של אהבת השם, אני מחפש גם את כל הנגזרות שיש לנו מאהבת השם, ואותם אנחנו רוצים להפעים בנפשנו. אז באותה מסגרת אנחנו קוראים כל דבר. גם את התורה הקדושה שאנחנו פוגשים, היא מפגישה אותנו עם העבודה שאני צריך לעבוד. לא עם ידע היסטורי, לא עם ידע סיפורי. היא לא באה לספר לנו, כמו שאומר בעל הסולם, כמו שאומר, סליחה, רבי שמעון בר יוחאי, בעלותך באות נולחת בזוהר, התורה לא באה לספר לנו סיפורים ולא דברי העולם, דהיינו לא היסטוריה. אז בואו נראה מה כתוב באיכה, מאות למד בית ואילך, וננסה למד בית עד נון זין, וננסה לפרש את מה שאומר ירמיהו בפרק למד א' באות את זין, ויש, אומר, ויש תקווה לאחריתך, נאום השם, ושבו בנים לגבולם. כך אומר לרחל. רחל מבקה על בניה, וככה מבטיח לה הקדוש ברוך הוא, ואנחנו רוצים לזרות את זה באספקלריית הזוהר הקדוש. רבי פנחס פתח. הדרך שנלמד היום זה אני אקריא את מה שכתוב בזוהר, אות-אות, ואחר כך ניקח את האות הזאת ונפרק אותה, ונסביר מה זה אומר מבחינה פנימית. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. זוהריך, כרך כף א'. קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים וגומר. בשעה שבית המקדש נחרב ונשרף, בא קול והעיר על קברי האבות הראשונים ואמר, האבות הראשונים, אתם נרדמים בשינה, ואינכם יודעים צער העולם. בניכם שגידלתם בצער, והבאתם אותם באמונה רבה של הקדוש ברוך הוא, הנה מתו, והם נהרגו, והנה הלכו בגלות ביד שונאים, ידיהם קשורים לאחוריהם, מתים מרעב, בתיהם נשרפו, איפה הם הרחמים שלכם? איפה היא האמונה שלכם? קומו והתעוררו אליהם. אז אפשר לחשוב שמספרים לנו סיפור היסטורי, שזה כל בא לעבוד ועיר אותם מתחייתם, את הגופות האלה שפעם חיו. אבל כמובן שאין הדבר כך. לא זה מה שבא התורה לספר לנו. אלא בשעה שבית המקדש נחרב ונשרף, בא קול, קול השם,
אנחנו לומדים את זה בליבו של אדם. אז כל מפעם בליבו של אדם, הוא בא להאיר את האבות שבכל יהודי. איפה קוראים? קוראים באחה באות למד בית. כן, כן. בגלל שכה עוד למד בית. עוד פעם, בואו נתרכז קצת, יש הרבה הפרעות מסביב. אז כשאנחנו אומרים שכתוב בזוהר, בא כל ויר על קברי אבות ואנחנו רוצים ללמוד את זה בגוף אחד, אנחנו אומרים כל השם, המפעם בליבו של האדם, בא להאיר את האמונה שבכל יהודי, כי האבות מייצגים אצלנו את האמונה. שם אברהם, יצחק ויעקב. אברהם כנגד ביטול עבודה זרה, יצחק כנגד שפיכות דמים, ויעקב כנגד גילוי עריות. כנגד תיקון כמובן של גילוי עריות. לכן הקול הזה שמתעורר באדם, כאשר הוא חווה בית מקדש נחרב, אין בך את הנקודת אהבה שצריכה להיות בך. אז אם אתה ערני, אתה תראה שבתקופה הזאת, או לפחות תנסה לכוון לזה, שהזמן הזה צריך לעורר אותך לכל שתשמע בתוכך. ולמה זה? כדי שנקודות האמונה שבאדם יצילו את הבנים שגלו ביד שונאיהם, ביד הקליפות, כי בנים זה הבנות. הבנים הם בני ישראל, והם ההבנות שיש באדם. וההבנות אלו, של בני ישראל, זה כל ההבנות שרוצים ללכת בדרך של ישר, כן. הידיים שלהם, שזה כלי המעשה, יד ועוד יד זה כוח, י' פרקים בכל יד, שתי ידיים זה כוח. כוח זה כוח המעשה. כל המעשים שלהם הם בבחינת אחוריים, כלא חשובים. פנים זה דבר חשוב, אחוריים זה דבר לא חשוב. ידיהם קשורים לאחוריהם. כל המעשה שלהם קשור לדברים לא חשובים. והם מרגישים, אני עושה דברים לא חשובים בחיים. ואני מרגיש שאני קשור לזה ולא יכול להתפטר מזה. אני עושה דברים חסרי חשיבות, אני מבין שהם לא דברים אמיתיים, אבל אני לא יכול להפסיק אותם. מתים מרעב, אומר להם. דהיינו, אין להם תזונה רוחנית. אנורקסים לרוחניות. אומרים להם, רוצה קצת ללמוד דבר רוחני? אומר, לא, אני לא רעב, זה פחות מעניין אותי. הם אוכלים דברים ומקיים אותם החוצה, כי הם חסרי חשיבות. כל הרוחני הסתלק מהם, שזה נקרא מוות. בתיהם נשרפו, בית זה הלב של האדם. הוא נשרף ונהיה כאפר, שהיא כליה גדולה ביותר שרפה. אם אדם רוצה בדמיון לעשות עבודה דרך הדמיון ורוצה לחלות איזה רצון בתוכו או איזשהו מצב בתוכו, הוא צריך לדמיין שהדבר הזה נשרף. כי שרפה זה הכליה הגדולה ביותר. זה אחד מהדרכים. יש הרבה דרכים לעבוד עם הדמיון, זה אחד מהדרכים. שואל אותו קול בנפש האדם, ושימו לב איך אנחנו מפרשים זה. המסע שאנחנו רוצים לעשות עכשיו בנפש, זה לראות איך הנפש מתעוררת כדי להרגיש את חורבן בית המקדש. לא לראות את זה רק כסיפור שפעם נחרב. עכשיו, הקול הזה בא לעורר את נקודות האמונה שבי, שהם אברהם, יצחק ויעקב. והוא שואל אותם, איפה הרחמים שלכם? איפה האמונה שלכם? אותו בחינה שבי שקיבלה את מציאות של אברהם, יצחק ויעקב. אומר, לא אתם הולדתם את הרצונות שלכם מרחם האמונה. בני ישראל הם מאמינים, בני מאמינים. האם הכוח הזה לא מספיק שיציל אתכם? לא מספיק שאתם אנשים דתיים? אז למה לא כואב לכם שאין לכם בית מקדש? למה לא כואב לכם שהמעשים שלכם קשורים לדברים סתמים, שהלב שלכם לא מפעם וכולו מתגעגע לאהבה? אז אומר, העירו את האמונה של ג' לעבוד בלימה. אולי יוכלו להינצל מהגלות על ידי זה שיתעורר או תתעורר אותה אמונה שבאדם. אומר לנו באות למד ג' מיד נתעוררו האבות והאימהות והלכו אל משה. אמרו לו, משה,
ההורה הנאמן, איפה הם הבנים? איפה עזבת אותם? מיד התעורר משה והלך עם הם ליהושע. אמר לו, בני האבות האלו, בני ישראל, שהקדוש ברוך פקד אותי עליהם ועזבתי אותם על ידיך, איפה הם? אז כל גימל האמונות האלה המתבטאות יחד בכלל האמונה, שכלל האמונה הוא שר האמונה, ראי המאמנה, הרואה הנאמן. הוא הכלל, הוא פנימיות ישראל, משה רבנו. הוא מקשר בין עם ישראל לבורא, כי דרך הכלל רק מתחברים לבורא. אמרו לו, משה, רואה הנאמן, אחד עם הבנים. איפה כל ההבנות, בין זה ההבנה, איפה כל ההבנות שנובעים מאותה אמונה שאתה אחראי אליה? אתה הוא הכלל שהתגלה מהאבות והאימהות, שרי האמונה, איפה עזבת את הבנים? למה אין קשר בין האמונה להבנות? אני רואה שיש לי הבנות בחיים, איך לשווק, איך לרצות, איך ללכת לסופרמרקט, איך לסדר את הבית, איזה בגדים לתפור וכן הלאה. אבל איך זה קשור לאמונה? איך כל ההבנות שלכם, של החיי היומיום שלכם, נובעים מהאמונה? לאן הם הלכו? נתעורר יהושע, נתעורר משה רבנו ואמר, יש מדרג. כך אדם אומר לעצמו. אומר, בתוכי התחלתי עם ביטול עבודה זרה, עם אברהם אבינו. ובטח לא רציתי, אם הבנתי שצד הנשמה שבאדם, אז גם אני לא אפגע בנפש חי כנגד יצחק. ובטח שאני אבטר על הרצון לקבל שזה גילוי עריות, ערווה זה הדבר הקרוב אליך, אני אבטר על התענוג אם הוא לא בא מצד האמת. אז הבנתי שאני רוצה לבנות את החיים שלי ככה. הבנתי את כלל האמונה שאני צריך להיות קשור לבורא בדרך של תורה, שזה משה רבנו. והלכתי הלאה, עשיתי נגזרות על נגזרות והגעתי לאיזה שהם ערכים. הלך ליהושע. הוא אומר, אני נתתי את שרביט ההנהגה ליהושע. שהוא אחראי על בחינת הגוף. הארץ היא בחינת הגוף. אני הייתי אחראי לאמונה. האמונה קונים את זה בלילה, בחושך, במדבר. ובמדבר הם קנו את האמונה. אני לא נכנס איתם לארץ ישראל. יהושע, נתתי את הודי עליו. נתתי לו את הכוח להיכנס. והוא היה צריך לתת להם, לשמור עליהם. נתן מהודו ליהושע, הוד זה בית המקדש. הארץ היא מייצרת את הסביבה שראויה למציאות בית המקדש. כל הגוף, כל הרצונות והאיברים של הגוף הם באים כדי לתמוך בלב, שיהיה לב אוהב. אז הוא בא ליהושע, אומר לו, אתה היית צריך לבנות אותם בצורה הזאת. שואל הקול שבאדם, למה אני כל כך רחוק מהבורא? למה אני כל כך רחוק מהבורא אם קיבלתי על עצמי את ג' האמונות ויש לי את כלל האמונה וכבר נכנסתי לארץ? מה קרה לי? אז הוא שואל את יהושע שבתוכו, יהושע, אתה איפה כל הכוח של של מה שצריך לרדת ללב? הרי אם קיבלתי אמונה במוח, בראש, ששם היא האמונה במוח, הייתה צריכה לרדת ללב. זה היה התפקיד שלך, יהושע. אז אני שואל את יהושע שבי, מה קרה? משיב יהושע ואומר, משה רבנו, שמשה רבנו זה האמונה שנמצאת במוחין. אומר, עזבתי אותם בארץ הקדושה. חילקתי להם את הארץ, על פי הגורל, כמו שציוויתני. ועזבתי את כולם, כל איש, על נחלתו ועל גורלו. מה הוא עונה לו? אומר ליבו של האדם שהוא יהושע, נתתי את האני של האדם וחילקתי אותו לרצונות רצונות. וכל רצון נתתי לו את הנחלה שלו. וכל רצון כזה צריך היה לעשות כדי לבנות את בית המקדש. אומר, התפקיד שלי היה להנחיל את הרצונות האמיתיים לכל נקודה נפשית.
מה זאת אומרת נקודה נפשית? אני אבא? הנחלתי את הרצון הזה להיות אבא בצורה הזאת, על פי דרך תורה. וכל אחד מדרכי התורה, איך להתיישב בארץ, איך לטעת, איך לקבל כל אחד את הגבול של הרצון שלו, הנחלתי את זה לכל שבט ושבט, עשיתי את התפקיד שלי. וזה מאפשר שכל אחד עושה את התפקיד שלו, אז הפרטים האלה צריכים לבנות את הכלל. לימדתי אותם, אומר יהושע, שמה שהוא אומר, כל אחד על פי גורלו, הוא אומר, לימדתי אותם שעם כל רצון כזה צריך לעבוד על פי הגורל. מה זה על פי הגורל? למעלה מהדעת. לכן יש לבדוק את הרצון. האם הוא נשאר בקדושה הזאת של למעלה מהדעת? או אולי הוא יתערב בתאומת הגויים שמבקשים לעבוד אך לעצמם. בואו נראה מה קרה עם הרצונות האלה. הרצונות האלה באו מדרך תורה. אדם רוצה הרבה עוצמה, רוצה הרבה כיסופים להשם, רוצה חופש. כל זה זה רצונות אמיתיים. רק השאלה היא אם יתלבשו עליהם איזה שהם קליפות. כי אם הוא רוצה כיסופים וזה נהיה לו רק רצון לכסף, אם הוא רוצה שחרור בנפש וזה הפך לו להיות שחרור בגוף, שהוא רוצה רק גוף משוחרר וזה הופך להפקרות, אז כל הרצונות האלה אחזו בהם הקליפות. אמרו, אוקיי, הבנו. הבנתי את יהושע שבי. הוא אומר, אני נתתי את הדרך הזאת. חילקתי את זה לרצונות רצונות. כל רצון נתתי לעשות עבודה, אני לא יכול לעשות את עבודה הכללית. מיד הלכו לארץ הקדושה. ומצאו אותה. עברנו לאות הבאה. עוד למדי, מיד הלכו כולם לארץ הקדושה. מי זה כולם? אברהם, יצחק, יעקב, משה, יהושע וכל האימהות, כולם הולכים לארץ הקדושה, הולכים לבדוק את הארץ. מצאו אותה שנחרבה וקול לא נשמע בה. הלכו לבית המקדש והאור שנשרף. עשו בו הספד. עד שנשמע קול מרירות הבכייה לרום השמיים. וכל המלאכים העליונים בכו עמהם למעלה. מה קרה? האדם, אחרי שהוא עשה את הסדר הנפשי הזה, בדק את האמונות שלו, את כלל האמונה, את ליבו, את הרצונות האלה שהוא חילק, הוא בא לבדוק האם סיבת הרצון נחרבה. כי סיבת הרצון זה הארץ, שממנה היה צריך לבנות בית המקדש. והוא רואה שיש עליה שליטת קליפות, כמו בשבירת הכלים. הוא רוצה לראות האם הרצונות שלי עדיין עומדים על יסודות של קדושה, או שהן עומדות על יסודות של רצון לקבל לעצמו. הלכו לבית המקדש, ראו שנשרף. אדם מחפש את נקודת האהבה שבתוכו, שזה בית המקדש. מקדש זה מקום אהבה. מחפש את מקום האהבה שבליבו, אולי ממנה, מנקודת האהבה, הוא יוכל לבשר, אומר, אם תהיה לי אהבה בלב, אז דרך האהבה הזאת, אני יכול לעשות הרבה דברים. אז אולי חטאתי, שגיתי בדרך, מהאמונה, מג' האמונות, לאמונה הכללית, לירידה ללב, לחלוקה לרצונות, אבל מה עם נקודת אהבה? כל זה היה צריך לתמוך בבניית בית המקדש, באהבה שבתוכי. אז הלכו לבית המקדש, אבל רואים בה כליה גמורה. אדם מרגיש שאני לא באמת אוהב. כל מה שאני עושה זה רק לקבל לעצמי. אין בי אהבה באמת. לכאורה, מצב של ייאוש טוטלי, בקיום של הבניין הרוחני שלי. הרי כל המטרה שלי הייתה להגיע לאהבה. פתאום אני מגיע לאיזשהו כאוס פנימי עצום. אבל שימו לב, אם אנחנו רוצים עכשיו להרגיש את המציאות של החורבן, אז זה לא מספיק רק שנרגיש שאנחנו לא אוהבים. הלכנו ובדקנו את האמונה, את האמונות שלנו, את כלל האמונה, את יהושע שהיה צריך להכניס, להוריד את האמונה הזאת לגוף, וחילקנו את זה לכל הרצונות, בדקתי את כל הרצונות שהיו צריכים לתמוך בבית המקדש,
באתי לנקודת אהבה ואני רואה שהכל שרוף. אז אני יכול לראות שנקודת אהבה לא קיימת בי. אם לא עשיתי את הבדיקה היסודית הזאת בתוכי, לא הייתי יכול להגיע לזה. עכשיו, כשאני בייאוש, ואם אדם לא מגיע לייאוש, הוא לא באמת יכול לעשות עבודה. אדם שלא מתייאש מעצמו, לא יכול באמת לדבוק בבורא. חייב להגיע לייאוש. ומה שאומר לנו הזוהר, אין ייאוש. אין ייאוש מהשם. אין מייאוש בעולם שאני עדיין יכול לעשות תשובה. כי אמרנו, אין דבר העומד בפני התשובה. לא בפני הרצון, כן? זה טעות. אין דבר העומד בפני התשובה. אז אני צריך לתקן. אז עכשיו התחילו לעשות תיקון. אני רוצה למנות אותם מחדש. מה אני רוצה למנות מחדש? אני מתחיל בהספד. עשו בו הספד. עד שנשמע קול הבכייה לרום השמיים, צריך לכאוב לי עד שזה יגיע לרום השמיים, שזה נקרא מקום התכלית של האדם. התחילו בתיקון. שימו לב למעבר פה. המעבר להתחיל לתיקון, זה אומר שעשיתי בדיקה, לא רק כאב לי באופן כללי, עשיתי בדיקה באמונות שלי וכאב לי. עכשיו אני יכול להתחיל לעשות תיקון, כל מרירות בחייה לרום השמיים. מתחילים בצער גדול על אובדן האמת. כאשר אדם בא להספד, להספד שהוא יקר ערך, אז מתגדל הצער בליבו. ככל שהדבר היה יותר גדול בעיניי, ככה כואב לי יותר שאיבדתי אותו. אם נקודת האהבה שלי, בית המקדש שבי, כואב לי שאין לי אהבה, אז אני ימרר בבחייה. אבל אם לא, אז זה לא כל כך כואב לי. אם אני תמול באנוכיות, לא כואב לי. אבל אם אני תמול באנוכיות ופתאום אני עושה את הבדיקה היסודית הפנימית הזאת, אז יכול לכאוב לי. ולכן אנחנו הולכים לבדיקה הפנימית הזאת, ליראת ה... עד כדי כך שהמירות מגיעה עד רום השמיים. רום זה נקרא יראת הרוממות, לתכלית. יש לי יראת רוממות לתכלית. שמיים זה נקרא תכלית, שם ברבים שמיים. המקום שאליו אני רוצה להגיע, לתכלית שלי. הבכי זה העלאת ביקוש. צריך להתפעם בליבו של האדם עד שיאמר, כך צריך לומר בנפשו, טוב לי מותי מחיי אם לא אזכרכי. אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי, למקום החשוב ביותר שבתוכי. ירושלים זה מקום השלמות, זה מקום האהבה שלי. אני רוצה להעלות אותו לרוב המעלות שבתוכי. כל המלאכים העליונים בחו עמהם למעלה. מלאך זה בחינת כוח. האדם מודד את כוחותיו, הוא אומר, יש לי כוחות לפעול? אומר, אני לא מרגיש שיש לי כוח. אבל כאשר הוא מגיע לצער כזה, אז דווקא בצער, ואם הוא מגיע לבחייה עצומה כזאת, אז הוא יכול להרגיש שכל כוחותיו, גם המלאכים בוכים, כל כוחותיו מגויסים כדי לעשות את עבודת הקודש. כאשר אדם מגיע לייאוש הגדול הזה, העצום הזה, אז הוא מקבל כוח דווקא מהייאוש. אבל שימו לב, לא ייאוש מהקדוש ברוך הוא, ייאוש מעצמו. הוא יודע שצד נמרות שבו, צד בבל שבו, לא יכול באמת להגיע למה שהוא שאב בחיים. כמו בשיר, לראותו את הפסגה הלבנה מושלגת וליבו ריק מטיפוס ריק מהרים. הוא מגיע לפסגת חייו מבחינת חיצונית ורואה, זה לא מה שרציתי. זה לא הנקודה שרציתי להגיע אליה, אז אין לו כלום. מיואש מעצמו, אבל יש לנו את הבורא.
היכולת שלנו להתדבק בדבר גדול ממני, ולבטל את עצמי כלפיו, ולא לדרוש אותו שהוא יהיה כמוני, לדרוש ממני להידבק בו, זה נותן לנו תקווה. אז לזכור, לזכור, הייאוש מעצמי, לא הביטחון העצמי, זה אחד הדברים הגרועים ביותר שיש לאדם. הביטחון צריך להיות ביטחון בהשם. אם העצמיות שלי היא לא עצמי כזאת שדבוקה בהשם, ואני בטוח בעצמי, אז הביטחון הזה מביא יהירות, והיהירות הזאת פוגעת באדם, כי הוא לא מאמין בדבר גדול ממנו. ואז הוא לא דבוק בדבר גדול, והוא נשאר באנוכיות ובגאווה שלו. אז ביטחון צריך, אבל הביטחון העצמי, זה רק אם יש לי עצמי כזה שדבוק בהשם. אם הוא לא דבוק בהשם, הביטחון העצמי בהכרח הופך לגאווה ויהירות, והיהירות הזאת היא דבר שמביא את האדם לחשכות. לכן צריכים להגיע בכל התהליך הזה, לכך שכואב לי, רע לי, עם המציאות שלי רק עם עצמי, זה הביא אותי לחורבן בית המקדש, זה הביא אותי לחורבן האהבה. כי העצמי הזה, היהיר, הגאוותן עם הביטחון עצמי, זה צד הגוף שלי. צד הנשמה, היא תמיד נדבקת בהשם. היא רוצה רציפות, היא רוצה אהבה, היא רוצה יחד, היא רוצה שיתוף, היא לא רוצה רק את עצמה. היא רוצה השפעה, הגוף רוצה דברים אחרים. והשאלה פה, מי שולט? כן, גילי. אני מבין שבעצם אדם, כאשר הוא מתקדם, כדי להגיע לאהבת השם, הוא מגלה בעצם כמה שהוא לא כל כך, זאת אומרת, אוהב את עצמו יותר מאשר אוהב את השם וכו'. השאלה, איך אדם יודע אם הוא מתקדם באמת בעניין הזה, או שבעצם כל מה שהוא מרגיש או חווה זה מפאת חטאיו? אהבת פעם משהו או מישהו? היום אני מגלה שלא. איך אתה יודע? זאת אומרת, האהבה אצלי מפורשת כהנאה. זאת אומרת, אם נהניתי ממשהו, כן, נהניתי לעצמי מהרבה דברים. וזה אהבה? לא. אז אני שאלתי אם אהבת. אתה יודע מה זאת אהבה? הרגשת פעם אהבה? אני לא יודע. שלווה, הרגשת פעם? כן. שלווה, הרגשת? כן. אתה יכול להסביר לי מה זה? איך אתה בודק שהרגשת שלווה? איך אתה יודע שהרגשת שלווה? סוג של הנאה. לא, אל תסביר לי מה זה, רק תסביר לי איך אתה יודע שהרגשת שלווה. איך אני יודע שהרגשתי שלווה? טוב. צריך לחשוב על זה, לא יודע. אוקיי, כשתמצא תשובה תגיד לי, כדי שאני אדע להגיד לך איך לדעת שאתה מרגיש אהבה או לא מרגיש אהבה. בבקשה, אמיתי. אי אפשר. רגע, כן. אני הבנתי מה שהרב אמר שצריך ביטחון עצמי. לא אמרתי שצריך ביטחון עצמי. לא, סליחה, שצריך ביטחון עצמי מטעם כך שאתה תעבוד את הבורא. האם, לפי מה שהבנתי מהרב, גם הביטחון עצמי רגיל, זה לא עוזר. לא עוזר, זה גרוע. זה מביא, בהתחלה זה נראה כאילו זה עוזר, אבל זה דומה לאדם שקופץ ממגדל גבוה וצועק אני ציפור. טוח. זה בהתחלה טוב. מרגיש בן אדם חזק, מנצח, גיבור, אבל כשאין לו את הקשר עם השם, שזה לא בא מטעם השם, אז הוא נופל. לכן צריך ביטחון. עצמי, אבל עצמי כזה, שהוא קשור להשם. יש עצמי כוזב, שזה עצמי הגופני, ויש עצמי נשמתי, שהוא עצמי אמיתי. ביטחון בעצמי האמיתי הוא ביטחון טוב. ביטחון בעצמי כוזב, שהוא עצמי הפרטי שלי, למשל בכישרונות שלי, נגיד אני בן אדם פיקח, אז הוא אומר, אני אסתדר בחיים כי אני פיקח. אתה לא תסתדר כי אתה פיקח. ההסתדרות שלך, רק אם תפעיל את הפיקחות שלך, ותדע שכל הפיקחות שלך באה מאת השם יתברך, ואת כל הפיקחות אתה צריך להפעיל מטעם זה שהבורא מאפשר לך להפעיל את הפיקחות הזאת. למה? כי אין עוד מלבדו. מה זה אין עוד מלבדו?
אז יש טעות בעולם להגיד שאין עוד מלבדו, אין שום דבר יותר מהקדוש ברוך הוא. מה, אין בריאה? הוא לא ברא את הבריאה. יש רק את הקדוש ברוך הוא, חד ושלום. אין עוד מלבדו, הכוונה, אין עוד כוח מלבד הכוח של הבורא. אז מה אני יכול, במה אני מרגיש ביטחון? זה כמו סוללה שמרגישה ביטחון, כמו המחשב שמחובר עכשיו לחשמל מרגיש ביטחון. הוא לא מחובר לחשמל, כי הוא לא היה מחובר לחשמל, אז לא שמעתם אותי. הרמקול, המיקרופון הזה היה עם מלא ביטחון, אבל לרגע הוא ולכן הוא לא יכול להרגיש שום דבר, אין לו ביטחון, הוא חושב שיש לו ביטחון מצד עצמו, רגע הוא מתנתק מהבורא, לפעמים נותן לו קצת בטריה, אבל נגמרת הבטריה, גמרנו. הכל בא מכוח הבורא, אין עוד מלבדו, לכן הביטחון צריך להיות בקשר שלנו עם הבורא. כן? דיברנו מקודם על להרגיש אהבה או להרגיש נחת, זה לא משהו שאתה מרגיש, כאילו מרגיש, יודע שאתה מרגיש, כמו שאתה יודע מה זה צבע אדום, אף אחד לא יכול לתאר מה זה צבע אדום. זה לא אותו רעיון, להרגיש שלווה זה משהו שאני פשוט מרגיש. יכול להיות, יכול להיות, דבר על זה עם גילי אחר כך. אני ניסיתי לספר לו את הרעיון, שאם אנחנו רוצים תשובה שכלית על רגש שהוא במישור אחר לגמרי, אנחנו לא יכולים לדבר באותה השפה. בשכל אני יכול לדבר על הסיבות ועל התוצאות של הרגש, אבל לא על הרגש עצמו. כשאני רוצה לדבר על הרגש, אני צריך לעבור לדיבור נפשי, ולדבר איתו דרך סימנים על החוויות שלו. כשאני אומר לו סימן על משהו ומתאר לי, הוא יודע, מכיר את החוויה הזאת, אז אני יכול לדבר איתו על זה. אבל כשהוא שאל אותי, וגילי שואל את השאלה הזאת כבר 8 שנים, אז הוא שואל אותי להסביר לו בצורה שכלית, תשובה בעולם הרגש. אז אני מנסה לייצר איתו שפה של סימנים לחוויה הפנימית. וכשיש סימנים לחוויה הפנימית, אז אני יכול יחד לדבר איתו, כי אם אני אומר לו אהבה, והוא אומר לי, אני לא יודע מה זה אהבה, אז מה אני אדבר איתו על אהבה? הוא לא מכיר את זה. אבל אם אני אגיד לו את המילה אהבה, או שאני רואה כתוב פה גזר, ברור לי שאני לא אתן ביס למחשב עכשיו כי כתוב גזר. אני מבין שהגזר הוא רק סימן, גם המילה אהבה היא רק סימן. אם אין לי את ההבנה הנפשית, את המטען הנפשי של אהבה, שלווה, ידידות, אכזבה, גאווה, יהירות, אני לא יודע על מה מדובר, זה רק מילים בשבילי. עכשיו, כשהוא מבקש ממני להסביר את זה במילים, בלי שיש לו את החוויה הפנימית, אין לי איך לדבר איתו על זה. לכן שאלתי אותו, אם הוא מכיר את המקום הנפשי הזה, אם הוא מכיר, יש לי איך לדבר איתו על זה, ואיך לפתח איתו שיחה. כשאנשים לא מדברים מצד הרגש, או מצד החוויה הנפשית הפנימית שלהם, אין איך לדבר איתם. לכן גם כשבן אדם מנסה להכיל מישהו, או לפגוש מישהו מבחינה נפשית, הוא צריך לנסות להבין את הקשר בין המושג למטען הנפשי שיש לו. זה יכול להיות עם ילדים, זה יכול להיות עם מבוגרים, שהמטען הנפשי יכול להיות כזה או אחר, וצריך על זה להתחקות מתוך ההכרה הנפשית שלנו. לכן לא יכולתי לענות לו בצורה טכנית. אבל בואו נמשיך בקו שלנו. היינו במקום שאנחנו מחפשים כדי לעשות את התנועה הנפשית של בניין בית המקדש, אז הלכנו וחיפשנו את האבות, עוררנו הקול הזה של הקדוש ברוך הוא שמפעם פתאום בתוכי, הוא מעורר בי את האבות שהם יסודות האמונה, אחר מכן את כלל האמונה של משה רבנו, אחר כך את יהושע שזה מוריד אותי לבחינת הגוף, ואחר כך לרצונות שנובעים מאותה ירידה לגוף, שהם אמורים שזו הארץ, חלוקת הנחלה, ואז ללכת למקום הלב, למקום בית המקדש שבתוכי, ולבדוק אם הנקודה הזאת קיימת. ואם האהבה לא קיימת וגם היא שרופה, חרבה, אז אני שם כבר יכול להרגיש ייאוש. למה לא הלכו ישר לבית המקדש? למה הם צריכים את כל הסדר הזה? כדי להתחקות על הסיבות. אם אין לי את הסיבות גם, והסיבות לא בונות את התוצאה הזאת, יש בי, אז אני יכול להרגיש ייאוש, לראות איך אני צריך לבנות את זה מחדש. אז מעלים בכייה. אז כואב לנו, אנחנו מעלים זעקה להשם. עוד למד וב בזוהר אומר, התעורר הקדוש ברוך הוא ובא אליהם. הוא מצא אותם ממררים בכל בכייה, בתוך עפר בית המקדש. אמר להם, אהובי נפשי, מה אתם כאן? מה לידידיי בביתי? מה זה התעורר הקדוש ברוך הוא בגוף אחד, באדם אחד? התעוררה,
תפיסת הבורא, התפיסה האמונית, יש בורא בעולם, היא התעוררה אצלם. הוא מופיע, אותה נקודת האמונה מופיעה, מופיעות נקודות בפני, הוא מופיע בפני הנקודות האמונות הפנימיות והעמוקות שבאדם. הנקודת מגע הזאת, במקום שאנחנו מיואשים, שמענו שמועה שלא הייתה רצויה לנו, ואנחנו נמצאים איזשהו צער וייאוש ודיכאון, אפילו בדברים רגילים בחיים. מהנקודה הזאת, אנחנו צריכים למצוא את נקודת המגע בין מה שקרה לבין זה שיש בורא. זה נראה לכאורה שני דברים שונים לחלוטין. אבל יש משהו כללי, הוא אוהב אותנו, הבורא. הוא לטובתנו. הוא לא מתבלבל. אבל זה קצת רחוק מאיתנו, כי עכשיו כואב לי על משהו אחר שקרה, ששם נפשי, שם הרגש שלי תמון. וזה לא משנה מה, זה יכול להיות דוח תנועה, וזה יכול להיות מישהו שמאבד מישהו קרוב שלו. זה כל הדברים האלה זה דברים חיצוניים. אבל פתאום זה צריך לבוא להיות משיק לצד הבורא. הנקודה הזאת היא, החיכוך הפנימי הזה, זה מה שמתחיל את התיקון ואת השיח האמיתי עם הקדוש ברוך הוא. מכיוון שהשיח עם הקדוש ברוך הוא בא אחרי נקודת הייאוש, אחרי בכי עליון ואחרי צער כל כך גדול, שיחד איתו מתעוררת איזושהי זעקה להשם ולהגיד, רגע, יש בורא בעולם, אבל מאוד כואב לי, אבל יש בורא, אבל אני לא יכול ככה. אבל יש בורא, אז למה לא התחתנתי עד עכשיו? אבל יש בורא, אז למה הוא מת לי? איך זה משתלב? ואז החיכוך הפנימי הזה, האש הפנימית הזאת שבי, מתחילה לעשות משהו בתוכי. אני לא יכול לפנות לבורא בצורה של דרישה. הוא שואל אותם, אותו צעד, מה אתם עושים פה? מה לידידיי בביתי? מה אתם באתם למקום הזה של בית המקדש? אומר להם, נקודות האמונה הן שלמות. זה נראה קונפליקט, הרי אתה מאמין בהשם. אם אתה מאמין בהשם, איך זה שאתה מצטער ככה? אתם האמונות, מה אתם רוצים? שהצער יבוא. אומרים, לא, זה שניהם תמונים בנו. אני מרגיש בתוכי דואליות. מצד אחד אני מרגיש, אני מאמין בהשם. מה, אני לא מאמין בהשם? אני שומר שבת, מניח תפילין, מתפלל. את כל חיי בניתי על פי דרך השם. מצד שני, אני מרגיש שאני מצטער, שבדברים קטנים אני נופל. ופה נוצר מצער עמוק. עכשיו מתחיל הבירור האמיתי. איך אני משלב חזרה את האמונה שלי עם מה שאני חי? כי אני רוצה לשלב את זה בחיי, בנקודה שאותה אני חי, אני אוהב, לא אוהב. איך זה קשור לזה שאני מאמין? אני לא רוצה להיות פילוסוף בבית המדרש, מבין הרבה מאוד חוקים רוחניים, אבל אני חי את חיי בצורה מנותקת מהאמונה. ואז שם אני חי רק אם ראיתי דבר יפה, אם ראיתי נוף יפה, אם קניתי טלפון חדש, אם קניתי כיסא יפה שהיה לי נוח. אני לא רוצה לחיות מהדברים האלה רק. אני רוצה שזה יהיה קשור לערכים שלי, אני רוצה להיות בן אדם ערכי. אני רוצה לחיות ערכים וליהנות מהם. אבל משום מה אני מרגיש שכשאני חי את הערכים ואני מאוד תמון בהם, זה טוב לי. אבל אני לא מרגיש שאני מספיק מגויס לזה, ואני לא מרגיש שחיי מתנהלים על פי הערכים האלו. אני לא מרגיש שהשולחן שבת שלי הוא שולחן שבת כמו שהייתי רוצה. לא מרגיש שהחינוך של הילדים שלי הוא בדיוק כמו שהייתי רוצה. לא מרגיש שהמוזיקה שאני אוהב היא, מה שמתנגן בי זה ניגוני השם. אני מרגיש שדברים אחרים פועלים בי, שאני נהנה יותר מהשמלה החדשה שקניתי, או מהמשכורת שקיבלתי, מאשר מהדברים האלה. ולא תמיד. לפעמים אני מרגיש, וואו, איזה השראה עליונה. למדתי היום שיעור, היה לי ממש נפלא. לפעמים אני רואה, החיים שלי הם לא כאלה. אז עכשיו מתחיל בירור. אני רוצה לראות את הקשר שלי עם הבורא. אני רוצה לראות מי זה הבורא בעיניי. כשמתחיל בירור אמיתי, אנחנו מתחילים לזוז. קם אברהם סבא בתחילה. עוד למד זין. קם אברהם סבא בתחילה ואמר לפני ריבון העולם, אתה ידעת שהלכתי לפניך בדרך האמת. 10 פעמים ניסית אותי. ועמדתי בכולן. בניי איפה הם? לא שמעתי כל דבריהם בארץ שנשבעת לי לקיים אותם בה. אברהם
הוא מייסד האמונה. אב המון גויים נתתיך. כמו שלמדנו בזוהר, שבני ישמעאל, שגם הם באים מאברהם, יש להם תפקיד בעולם. מה התפקיד שלהם? מה? נכון, להשמיד את העבודה הזרה בעולם. לכן יש להם תפקיד להיות נפוצים בעולם, ואנחנו צריכים לעזור להם, לבני ישמעאל. ולא להגיד שהערבי טוב זה ערבי מת, חס ושלום. צריכים להבין שלכל אחד יש תפקיד בעולם. נכון, עושים את זה עם קליפות, אבל יש להם תפקיד. הם גם מאמינים באברהם אבינו, הם גם מאמינים באל אחד, הם מאמינים באמונה. ישמעאל היה מצחק, אבל אחר כך הוא עשה תשובה, ואחר כך קיבלו את האמונה באל אחד. הוא גם עשה ברית, אמנם הברית שלו היא ברית לא שלמה, לכן הוא לא זכה בארץ. שכך אומר הזוהר. אבל הם מאמינים, הם אומרים, אללה הוא אכבר. מה שהם באו ועשו תיקון עם מוחמד, אומרים, האל הוא הגדול. הם מאמינים באל אחד. אומר הרמב״ם שמי שאומרים לו שיתנצר ורוצים להכריח אותו, יהרג ואל יעבור, כי הנצרות היא עבודה זרה. אבל אם אומרים לו תתאסלם, עדיף שיתאסלם ולא יהרג, כי זו לא עבודה זרה. ולכן בזה יש לנו דבר משותף איתם. וכדאי לנו ללכת על הדבר המשותף הזה, ולא רק להתנגד. ההתנגדות היא קלה, כל אחד קל לו לראות את הדבר הלא בסדר בשני. אבל אנחנו צריכים לרצות להתאחד, אבל זה נושא אחר. שכואב לי מאוד על כל המלחמות האלה, אבל זה נושא אחר. אז אברהם אבינו, שהוא מייסד האמונה, הוא היסוד הראשוני לביטול עבודה זרה, הוא שואל בתוכו האדם, את תפיסת הקדוש ברוך הוא שבתוכו. הרי כשאני בחרתי ואמרתי, יש בורא בעולם, זו הייתה תפיסה מופשטת, יסודית, ראשונית, בלתי מחולקת, שלמה בכל השלמויות, אני קיבלתי שיש בורא. מהתפיסה האמונית הזאת, כל פעם כשחשבתי עליה, היא פתרה לי את כל הניסיונות שלי בחיים. למה היא לא יכולה לקיים את כל ההבנות שנבוא ממנו? נבוא ממני הבנות. אני מאמין בבורא. כששואלים אותי על זה, יש לי תשובות מדויקות, ברורות. אני מרגיש שיש בורא בעולם. זה קו ימין בעבודה. כמו שבן אדם אומר, אני בפנים בלב, מאמין שיש בורא. אבל מה לעשות? אני גם רוצה לראות טלוויזיה בשבת. האם לא מספיק בהתבטלות והכנעה לבורא, כדי לשמור על קשר שלם עם הבורא, כך שגם כל ההבנות שלי יהיו כאלה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אברהם, אהוב נפשי. ובשר קודש יעברו מעליך. דהיינו, אומר הזוהר באותה מתחת, שביטלו מהם הברית הקדושה ועבדו עבודה זרה. ועל זה חרה אפי בהם. ובשבילך הרחתי אפי להם כמה פעמים, ולא שבו לפניי. אברהם אבינו, עליו רשומה הברית שלנו עם הבורא. אומר, הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, נכון, עשית ברית, אבל לא די בברית. נכון, עשית ברית, אבל צריכים דברים נוספים כדי לקיים את הברית הזאת. לא די לו לאדם שהוא מבטל את העבודה הזרה, כמו שעשה אברהם אבינו, והכריז על ברית קודש, של אמונה בבורא, אומר, אני מאמין בבורא. אפילו שקיבל כמה ניסיונות לעמוד בברית הזאת, הוא צריך אמצעים נוספים כדי לקיים את הקשר הזה עם אלוקיו, כדי שגם כל הרצונות האחרים שלו וכל ההבנות שלו ינבעו מזה. אם לא יהיו לו האמצעים אחרים, רק אם מבחינת אברהם אבינו, רק אם מבחינת האמונה באל אחד, הוא ייפול. שמעת את אברהם אבינו, את למתת? אמר, הימחו על קדושת שמך בין העמים, כל ארבונותיהם, עד שיהיה להם הרצון להשיבה מלאך. מה הוא אומר לו? אומר לו, אם זה כך, היה להם ברית והם לא עמדו בה, אז שילכו בין העמים, עד שיחזרו בתשובה. וכך, קצת קיצרנו פה, כך ענו לו,
כן, כולם ענו לקדוש ברוך הוא, באותו אופן שענה, שענה להם אברהם, והלכו להם. אמרו, טוב, אם הם חטאו. הם לא עמדו באמונה, לא עמדו בבחינת אברהם, לא עמדו ביצחק, לא עמדו ביעקב. שמה זה אברהם? ביטול עבודה זרה, אני מאמין שיש בורא בעולם. מה זה יצחק? אני מאמין שצריך להגיע לתענוג בעולם, כי הבורא ברא את הרצון לקבל. אני מאמין שצריך להגיע לאושר. מה זה יעקב? האושר, התענוג יבוא רק מהאמת, קו אמצעי. משה, כלל האמונה, מקשרת בין הנברא לבורא, צד התורה, אני מאמין גם בתורה. אומר, כל זה לא מספיק. באתי לארץ, הנחלתי את זה לרצונות שלי. אז מה חסר לי פה? כל אלה הלכו, הלכו להם. מה קרה פה? אברהם אבינו שמע, וזה פליאה גדולה, זה הבנים שלך. ככה אתה אומר? הוא אומר, אני לא יכול להושיע להם. זה נכון, אני נקודת ההתחלה הראשונית. יש אמונה בבורא, ואמונה בבורא לבד לא מספיקה. אני חומר גלם ליצירת קשר עם הבורא. אבל הקשר השלם עם הבורא לא מספיק. צריך חומר הגלם הזה לעשות לכלי שלם. אם בגדו בברית ועבדו עבודה זרה, אין אפשרות שיהיו לעם מצד תפיסת הבורא השלמה. הוא אומר, אני יודע שגם אם אני אפעיל את כל כוח משקלים, הם יחזרו לעמוד בברית. נקודת ההתכוונות חייבת להיות אחרת. זה לא מספיק שאני אגיד, אוקיי, אני מאמין עכשיו בבורא, בוא נבנה בית מקדש. אני מאמין בבורא, עכשיו אני אוהב את חבריי. זה לא הולך ככה. יש עוד דברים שצריך לעשות. וכל אחד ואחד מהם, תכף אני אתן לכם לשאול, כל אחד ואחד מהם, אברהם, יצחק, יעקב, משה, יהושע, והאימהות, כולם מסתלקים. תכף נראה חוץ מרחל. האדם עושה ברור בנפשו. האם יצחק, שהוא הרצון להיות מאושר, יכול לקיים את הקשר? האם יעקב, שהוא מבחינת התענוג מהאמת, די בו לקיים את הקשר? אולי די לבנות את הקשר מצד משה, שיש לי את כלל האמונה, יש לי תורה? אולי יהושע, שזה קיום הרצון והחלוקה לרצונות משנה? שיש לי סדר עבודה, אומר, כל זה לא מספיק. כל התמיעות האלה, כל הרצונות האלה, אז מה צריך? הוא מבין בן אדם, אני לא יודע מה לעשות, כדי להגיע באמת שוב לאהבת השם. נשארה שם רחל, אומר באותמם. רחל לא רוצה ללכת. כולם הלכו, רחל נשארת שם. היא לא הייתה פה להניע רחל, אבל היא נשארת שם. נשארה שם רחל והרימה קולה, קול בכייה במרירות תמרורים. אמר לה הקדוש ברוך הוא, רחל, מה את מבכה? אמרה לפניו, לא אבכה? בניי איפה הם? מה חטאו לך? אמר לה הקדוש ברוך הוא, את עוד שואלת? הרי אמרתי עכשיו, העלו צרתי לפניי, עשו פסל והכניסו את הדמות הזאת בביתי, לבית המקדש. אמרו, לא, מה אתה עושה מזה עניין? אני לא עשיתי יותר שהכנסתי צרתי בביתי. אני בשביל, צרתי הכוונה הכניסה את לאה, רחל אמנו, היא השכינה הקדושה. שכינה זה מלשון שכל נשמות ישראל שוכנות בה. נקראת גם כנסת ישראל, שכל הנשמות כנוסות בה. היא מבחינת הכלל, היא האימא. היא מרימה כל, שכל זה קשר בין הפנימיות לחיצוניות. הכל בא מבפנים ויוצא החוצה. זה הקשר. שפתיים רק נותנות צורה לכל, ההגאים נותנים את הצורה החיצונית לכל, אבל הכל הוא זה שבא מבפנים לחוץ, כמו שלמדנו על השופר. עוד מעט נלמד בראש השנה. היא מרימה כל, אבל ללא ויתור. על עירת הרוממות.
אומרת, היא בוכה, אבל לא בדרישה, לא בחוצפה. היא בוכה ביראת הרוממות, במרירות תמרורים. שאם אדם בוכה בדרישה, הוא הופך להיות נרגן מפריד אלוף. כשהוא בוכה מתוך גאווה, מגיע לי, אז הוא בוכה ונהיה חצוף. חצוף, הקדוש ברוך הוא מסלק אותו. גם כשאתה בוכה לקדוש ברוך הוא, אתה עדיין צריך לזכור, יש בורא בעולם ויש אותך. אמר לקדוש ברוך הוא, למה את בוכה? דיינו תפיסת הקדוש ברוך הוא שבאדם, זה נקרא שהקדוש ברוך הוא מדבר אליך. הוא אומר לה, למה יש העלת מן? מה זה הביקוש הזה שעולה מצד השכינה, שעולה מצד רחל? מנסה לברר מה זה, והוא אומר, אני רואה שהבקשה האמיתית היא מצד המקום שנקרא האני המשותף. לא אני הפרטי. וכל הבחינות האחרות יכלו לגעת באני הפרטי. פה הוא אומר, צריך את האני המשותף. אם יש אותי ואותך, יש מקום בינינו שהוא מקום משותף. המקום המשותף בינינו הוא האני האמיתי של כל אחד מאיתנו. זה כמו שתי עיגולים כאלה שנפגשים. המקום באמצע, זה האני האמיתי של כל אחד מאיתנו. כל אחד חווה אותו מהנקודה שלו, אבל זה הצורה המשותפת בינינו, היא הצורה. כשאני לוקח את המילה מים, זה לא מם. קח מילה אבא. אבא זה לא א' וזה לא ב' וזה לא א', זה אבא. זה היחד הזה של ג' האותיות האלה. אותו דבר רותי, זה רש וו תף י', זה לא רש לבד, זה לא וו לבד. כמו מים, חמצן ומימן. זה לא, שניהם גזים ונוצר לי דבר חדש לגמרי. כשיש זוג, הרבה פעמים אני מציע להם, תקראו לזוגיות שלכם בשם משותף. איך קוראים לזוגיות שלכם, ליחד שלכם? אתה רוני, את צילה, מה אתם ביחד? איך קוראים לכם יחד? דלת אולי. אולי. איך? השם צריך להיקבע גם לילדים לא על פי המציאות שלהם אלא על פי העבודה שצריכים לעשות, על פי המסכים. ככה צריך לקרוא שם, צריך להבין זה, אבל נחזור לענייננו. אומרת רחל אמנו שהיא האם של לשמות הצדיקים, לשמות ישראל. אומרת, כיצד לא אבכה? איך אני לא יעלה מן? בכי זה לעלות מן בביקוש. על ההבנות שאני הולדתי. מלא הם ההבנות שלהם יכולים להיות גם שגיאות. אבל ההבנה שנובעת מהיחד היא לא שגיאה. היא שואלת למה ההבנות נמצאות בגלות, במקום פרוז, פרוץ. למה הם מחוץ לגבול האהבה? למה כשאני רוצה לאכול או לשתות, זה מחוץ לקשר ביני לבין הבורא? אנחנו למדנו בשיעור הקודם שהטעם של כל דבר, רציתי לקחת שוקולד לאכול, הטעם של השוקולד זה הנשמה שבשוקולד. מה זאת אומרת הנשמה? היא צריכה לעורר, תמיד הטעם מעורר את הנשמה שבתוכי, ככה הוא צריך לעשות. והנשמה הזאת היא הקשר לבורא, לכן כולם מחפשים שיהיה להם טעים, או שיהיה להם מהנה. כל תענוג זה צד הנשמה שבדבר. אבל כשהקליפה לוקחת את הנשמה, אז היא מספרת לנו שהתענוג צריך להיות מצד הגוף ולא מצד הקשר, לא מצד רחל. רחל אומרת, הקשר, הטעם, התענוג צריך להיות בקשר, ביחד. ואם בונים את התענוג הזה על הקשר, אז בונים חזרה את בית המקדש. אבל אם בונים את התענוג על רצון פרטי, על אגואיזם, על רצון לסיפוק האישי, אז זה מתפרק אחר כך. אדם שמתעורר את בחינת רחל אמנו, מה שהוא צריך להרגיש בתוכו, שתפיסת האהבה שלי היא שגויה. כל ההבנות שלי הן גופניות ולא נשמתיות. אני מבקש אהבה חומרית ולא אהבה נשמתית, אין כזה דבר.
אני רואה שאני מבלבל בין סיפוק אישי לבין אהבת הזולת. היא שואלת, תגיד, הקדוש ברוך הוא, מה הם חטאו לך? חטא זה להחטיא את המטרה. במה הם החטיאו את המטרה של דבקות בהשם? רחל אמנו היא בחינת אהבת חברים. שאומרים בהרבה ספרי חסידות, כמו אמר השמש, שלום אלימלך, בעל הסולם, ארי הקדוש, בעל שם טוב. אהבת חברים עולה על הכל. צריכים לפעול באהבת חברים. היא אומרת, רחל אמנו, הרציפות בין ההבנות הוא הפתרון לתשובה האמיתית. לא שאני חושב פה כך ופה כך ופה כך, צריכה להיות לי איזושהי רציפות בהבנות. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אני לא מבין אותך רחל, הם הכניסו צרתי לפניי, עשו פסל והכניסו את הפסל הזה לביתי. הוא אומר לה, הם חטאו עוד באמונה הראשונה של אברהם אבינו. הם הכניסו את התפיסה הגשמית לאמונה. עשו אותי כמקום צר, והכניסו את המקום הצר הזה שהוא האנוכיות, את האהבה, את התענוג, הכניסו רק לאנוכיות. זה להכניס צלם בהיכל. זה נראה דבר זעזוע. אבל כשאתה מתחתן ואת אומר, מה שאני מתחתן זה כדי שעכשיו הוא ידאג לי או היא תדאג לי או שאני אקבל מזה סיפוק אישי, זה להכניס צלם בהיכל, זה להכניס את האהבה לצד הגופני הפרטי שלך. זה הצלם בהיכל. והוא אומר לה, תראי מה הם עשו. הם לקחו את כל הערכים שהם ערכים נשמתיים והביאו אותם לתפיסות גופניות. ואת רוצה שאני לא אסוף להם את ביתם? הרי זו התוצאה ההכרחית. מה היא תגיד על זה? אומרת לו, אז מה? למה אז מה? היא אומרת לו, אין דבר עומד בפני התשובה. אלא איזה תשובה? כל אהבה שלהם זה דבר גופני. אומרת לו, הדרך היא מתוך שלא לשמה, לבוא לשמה. הם יודעים ליהנות? הם רוצים דברים טעימים בעולם, הם רוצים שיהיה להם הרבה חומר, הרבה כסף, אז נו, אז זה בקליפה, אז הם יעשו עבודה, יביאו, יש שם צד אדם, יש שם צד אהבה, הם אוהבים דברים גשמים, נביא את זה לדברים רוחניים. היא אומרת לו, על כל פשעים תכסה אהבה, מתוך שלא נשמע יבוא לשמה. אומרת לו, חייבת ירידה לצורך עלייה. היא אומרת לו, תראה, נכון יעקב אהב אותי? בי צריכה הייתה להתגלות החוכמה. רחל אמנו היא אותה מלכות שנבראה ואמרה, אני בוחרת ביתר דבקות. היא אומרת, אני הסכמתי לוותר על האור הגדול, על צד הנשמה שבי, והסכמתי ללכת בצורה פנימית, כמו ביום הכיפורים, כמו שהכנסתי את לאה, לאה זה נקרא צד הנסתר. הכנסתי את לאה, לימדתי אותה את כל הסודות, ויתרתי על האהבה כדי ללכת בדרך היראה, כדי להגיע לאהבה. נכון? גם אני ויתרתי על האהבה. זה נכון שיראה זה לא דבר שלם. זה נכון שאני עובדת גם מתוך שלא לשמה כדי להגיע לשמה. והיא אומרת לו, אני למדתי את השלה הקדוש. אומרת לו רחל, למדתי שהשלה הקדוש מפירוש למשניות בפסחים אומר שמי שפועל שלא לשמה זה כמו שמתנהג בתאווה הכי גדולה שיש. אבל משום שאין ברירה, אז פועלים מתוך שלא לשמה, כדי להגיע ללשמה. אז כל מה שאנחנו רואים כפשעים, לא להיבהל. אתה רוצה למנות את בית המקדש, ויש פה עוד הרבה, אבל לא נעבור על הכל. אז היא אומרת, אפשר לעשות תשובה. הצער, אני מסכם את הדברים, הצער
על חורבן בית המקדש והצער של רחל אמנו, זה האמצעי לקראת אהבה השלמה. אתה לא יכול לבוא לטו באב בלי שהצטערת מאוד על חורבן בית המקדש. מה? אי אפשר לבוא לטו באב, לטו באב, לפני שהצטערת בתשעה באב. אם אנחנו רואים את הצער כאמצעי, הרי צער מצד עצמו הוא לא טוב, הוא מנוגד, מנוגד לאושר, למה שהבורא ברא את הבריאה כדי להיטיב לנבריו. אבל אם אני משתמש בזה כאנרגיה פוטנציאלית, כירידה לצורך עלייה, אני צריך להשתמש בצער הזה, כמו שראינו בזוהר, כדי לבוא לאהבה. השאיפה האמיתית היא לבוא לקראת אהבת חינם, ואהבת חינם זה לא לאהוב בלי טעם. אהבת חינם זה אומר שאני אוהב לא בגלל הסיפוק האישי שלי, אני אוהב בגלל היחד, בגלל הרצון ליחד, לא בגלל המתנה שאני אקבל מזה. זה אפשר לעשות רק על ידי רחל. לכן על כל יהודי לבקש את אהבת חינם הזאת. וכדי להגיע לצער אתה צריך לעשות את הבדיקה הנפשית שלך, עם כל האמונות שיש בך, ולראות איך כל האמונות האלה הם רק באים לבנות את היחד. אם אתה רוצה עכשיו להתחיל לעבוד ואתה רוצה לבנות בית המקדש, השאיפה שלך צריכה להיות ליחד. כל האמונות האלה באות לבניית בית המקדש, מתוך היחד, כמו שאומר בתיקוני הזוהר, שאין לבוא לקדוש ברוך הוא בלי השכינה הקדושה, בלי היחד. בית המקדש אמור להיות המרכז, הוא לא שייך רק לעם ישראל בית המקדש. הוא צריך להיות מרכז רוחני של כל אומות העולם, לעבודה זכה וטהורה. אנחנו אמנם צריכים לנהל את זה, אבל כל אומות העולם הינקו מהאור העצום הזה לעבודת השם. אותו דבר בתוך האדם עצמו. נקודת היחד, נקודת האהבה הפנימית, היכולת לחבר את הרצונות לעבודה אחת, לראות את הכל כרצונות שפועלים זה עם זה ולא מתנגדים זה לזה. השלמות הפנימית הזאת שלנו, שאנחנו לא מתנתקים ובורחים לכל מיני דברים, שעכשיו הבעיה של הקשב וריכוז הזאת שזורקת אותנו לכל מיני דברים קטנים, שלא נותנת לנו להתרכז ברצון אחד, היא הבעיה. כשנבנה את בית המקדש הפנימי בתוכנו, לפחות נתגעגע אליו, נבין שהעבודה שלנו היא עבודה של איזשהו ריכוז של כל הרצונות שלנו לרצון מרכזי אחד, שממנו, כשנבנה אותו ונתענג ממנו, אז הוא כבית המקדש יאיר ממילא לכל הרצונות שלנו, בעזרת השם, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, אמן ואמן.